אוקיי, שלום חברים, ברוכים הבאים לפורום נדל"ן ארצות הברית, נמצא איתנו היום דני בתור, והיום אנחנו נדבר על התוכנית שלנו Mentor Mind, שמי שעוד לא מכיר, מי שלא שמע, זו תוכנית ליווי אישית בקבוצה קטנה, חמישה חברי גרעין, ובנוסף צופים אקטיביים, שיכולים לצפות ולשאול שאלות תוך כדי. הפורום שלנו מנגיש את המנטורים ישירות ממה שאנחנו קוראים היצרן לצרכן, הולסל, בלי פערי תיווך, עכשיו הרבה עושים את זה בגלל הקורונה, אבל אנחנו עוד עשינו את זה עוד לפני, שבלי גימיקים, בלי אולמות מפוצצים, בלי להטיס אנשים ברכבי יוקרה וכולי, ישירות אליכם. אז מה זה תוכנית Mentor Mind? תוכנית Mentor Mind למעשה מנגישה לכם את המנטורים בצורה ישירה ומהירה, בלי כיתות, כמו שאמרנו, בלי כיתות לימוד שאתם צריכים לשלם עליהם, ללא עשרות עובדים שצריך לשלם להם משכורת, וכל החיסכון הזה למעשה עובר אליכם. אז מה זה המילה Mentor Mind? Mentor Mind מכילה בתוכה שתי מילים, Mentor ו-Master Mind. אז דבר ראשון, בואו נראה בוויקיפדיה מה זה Mentor. אדם המשמש כיועץ או מדריך, לרוב בעל ניסיון עשיר בתחום התמחותו. אז יש לנו פה היום את דני בית אור, מעל 4,500 עסקאות שעברו דרכו, עבר משברים בעבר, משבר של 2008, אז יכול באמת לבוא ולעזור איך זה לעבור משבר, אם אתם נמצאים עכשיו באמצע עסקה, או אם אתם רוצים עכשיו לנצל את הזמן להיכנס להזדמנויות חדשות, אז זה באמת הזדמנות. ומה זה מאסטר מיינד? אז את הביטוי מאסטר מיינד הגה העיתונאי נפוליון היל, הוא כתב ספר שבו הוא ראיין 500 האנשים המצליחים ביותר בארצות הברית, והוא ראה שלמעשה עבודה בקבוצות קטנות שעבדו בצוותים של סיור מוחות הצליחו בצורה הטובה ביותר, הצלחה משותפת של חברי הקבוצה. מאז התקיימו מסגרות שונות של סיור מוחות, תצורות שונות. המפגשים שלנו הם מפגשי מאסטר מיינד, שהם מפגשים בהם נוצרת קבוצת כוח ייחודית של חברים שמפרים ועוזרים אחד לשנייה, על ידי סיור מוחות שבועי ועזרה הדדית שוטפת. בקבוצות המאסטר מיינד נוצרות חברויות חזקות ושותפויות שנמשכות הרבה מעבר למפגשי האונליין. זאת אומרת, החבר'ה למעשה שנמצאים בתוך הקבוצה של המנטור מיינד, ראינו את זה גם אצל מנחים אחרים, ואני שמח להגיד שכבר, בגלל שזה לא המנחה הראשון, אנחנו רואים שיחות שעולות, חבר'ה עולים למפגש, מביאים עסקאות שהם נמצאים בהם כרגע, מתייעצים גם אחד עם השנייה, גם עם המנטור, ובאמת העצות נהדרות שבאות מהרבה שנות ניסיון, בנדלן כמו הרבה תחומים אחרים, הניסיון מדבר, וברגע שבאמת צוברים כמות גדולה של עסקאות בתקופות שונות, ניתן באמת לבוא ולתת הרבה עצות, וזה גם עוזר מאוד לא להיות פזיזים. אתם יודעים שהפזיזות יכולה לגרום להרבה נזקים והפסדים, אז לשאוף אוויר, יש לכם עם מי לדבר, זה כמו ללכת לפסיכולוג, פסיכולוג עם הרבה ניסיון, בתחום שלכם, שיכול לבוא ולהגיד לכם, רגע, תעצרו רגע, בואו נעשה חושבים, אם זה הדבר הנכון לעשות. מי שראה גם את המפגש, מפגש הזמנה למפגש היכרות הזה, ראה שדני לדוגמה באחד מהשיעורים, ואנחנו נעבור עליו, שיעור מספר 8, הוא מראה לדוגמה איך למכור נכס, אז גם אם אתם חושבים למכור עכשיו נכס, דני אמר אפילו הדבר הזה יכול להיות שווה את כל המנטורינג, כי באמת איך למכור, בתקופה שבה מעלים נכס למחירה ועומדים מולכם 20 אנשים שרוצים לחטוף את הנכס, זה מאוד קל למכור, אבל בתקופות שאולי ניכנס אליהן, שהן יותר קשות, צריך לבוא ולראות איך באמת ממקסמים את מחיר הנכס, ואיך גורמים לנכס שלכם להיות יותר אטרקטיבי משאר הנכסים.
אז כאמור הלימוד מתבצע בקבוצות קטנות ואינטימיות של 5 אנשים אונליין אחת לשבוע, כאשר הליווי מתבצע על ידי מנטור מקצועי בעל ניסיון רב שילווה אתכם משלב ההתחלה, גם אם אתם חסרי ניסיון לחלוטין, ועד לשלב מציאת וניתוח עסקאות וסגירת העסקה. תזכו למענה מקיף ועזרה בכל מחזור, בכל מחזור תעלי עסקה נדלנית שתוכלו לנתח. עכשיו, מה למעשה מבנה המפגשים? לכל מנטור יש את השלד, שלד הלימודי שלו. אוקיי? המפגש מתחיל למעשה בחצי שעה של לימוד, לדוגמה במקרה של דני, מבוא כללי, למשל שיעור ראשון, מפגש ראשון, מבוא כללי על השקעות נדלן בארצות הברית, פירוט תהליך ההשקעה, לאחר מכן הבנת מבנה בעלות, החזקה דרך חברה או החזקה ישירה, סוגי ביטוחים, תוכנית עסקית של איך לרכוש עסקת רנטל. דני באופן כללי מאמין בעסקאות מה שנקרא משעממות, שהם רכישה של נכסים שפשוט עובדים, בתים פרטיים, באזורים טובים יחסית, עם דייר שדייר ברמה גבוהה יחסית שמשלם, אז דני יעבור על איך יוצרים תוכנית עסקית ואיך לבחור את הנכסים המתאימים. אתם יכולים לראות פה בהמשך, אז בואו דבר ראשון אני אציג לכם את דני, למי שלא מכיר, אני בטוח שרובכם מכירים מהפורום, אבל מי שבאמת חדש יותר ולא מכיר, דני בית אור, מומחה השקעות נדלן, מרצה ומנטור, נחשב לאושייה מובילה בתחום השקעות הנדלן למגורים, במהלך 16 השנים האחרונות פועל דני כמשקיע נדלן עצמאי ומלווה משקיעי נדלן מרחבי העולם, היקף פעילותו כולל ליווי של למעלה מ-4,500 עסקאות נדלן בשווקים שונים ברחבי ארצות הברית. רק שנייה, בואו נראה אם יש שאלות, אם אנשים שומעים, איך אפשר לסדר את השמיעה. מטר מרגלית שואל, יש אזור של אודיו שאפשר לבחור אם אתם רוצים קומפיוטר אודיו או פון קול. אני מקווה שהחבר'ה שומעים אותי. דני, אתה שומע אותי, נכון? אני שומע, כן, הייתי במיוט, אבל אולי באמת... כן, לא, אני שמעתי עד עכשיו חלק, דווקא בלי הפרעות, אולי גם, אני לא רואה אם, אולי תיתן רגע דקה לפני שאתה מדבר עליי, איך שואלים מה תסביר, ואז גם נבקש מאנשים שיגיבו, ונראה אם כולם שומעים, או שזה רק אתה ואני מדברים, ואחרים לא שומעים אותנו בכלל. כמובן, כן. אז חברים, יש לכם בצד כפתור של questions וchat, בואו נכתוב לכם פה, hi everyone, אנחנו יכולים לכתוב גם בעברית, ואתם יכולים לשלוח שאלה, יש לכם תחת questions, אתם נכנסים, איך אפשר לסדר את השמיעה, מטר, תבואו לנו בבקשה אם הנושא של השם יסתדר, אנחנו רוצים שגם תשמעו אותנו, יש לכם אזור של אודיו שאתם יכולים או להתקשר לשמיע דרך הטלפון, או דרך הקומפיוטר אודיו, ויש פה כמה דרופ דאונים כאלה, שבוחרים למעשה את המיקרופון שלכם ואת הספיקר, אז אתם יכולים לעשות שחק עם זה, לפעמים הספיקר הלא נכון נבחר, ואז אתם לא שומעים. בואו נראה פה, אנשים כתבו, עברתי לנייד ושומע כאן תודה. אוקיי, מטר מרגלית מעולה, עומר שומעים מעולה, מעולה. אוקיי, תודה רבה חברים על העזרה. ערב טוב, דני. אוקיי, אז בואו נמשיך. אוקיי, אז דני, היתרון והייחוד שלו, יש לו הרבה מאוד שנות ניסיון בעברה של תכנים, בלימוד, עושה הרצאות בהרבה מאוד אזורים, עשה גם בארץ, גם בארצות הברית, בקליפורניה, אז לבוא ולהנחות וללמד, זה לא משהו שהוא חדש לו, יש לו הרבה מאוד ניסיון בזה, אני גם, כחלק מהבנייה של התוכנית, התייעצנו מבחינת איך לארגן את הדברים, ובהחלט לקחתי בחשבון הרבה מאוד מהדברים שדני אמר, עוד פעם, מבחינת הניסיון שלו. אז דני, בוא נעבור אליך, דבר ראשון, שלום. אהלן, אהלן. כן, אצלכם זה לפני צהריים, פה זה בצהריים. אפשר להגיד בוקר טוב פה, יכול להיות שעוד אפשר להגיד בוקר טוב פה, לפי הכללי התקן.
פה זה כבר 2. לפי כללי הטקס מותר עוד 50 דקות להגיד בוקר טוב. מעולה, אז בוקר טוב אצלכם. אז בוא תספר לחבר'ה קצת על התוכנית ועל הדברים שיהיו, וחבר'ה אתם מוזמנים לשאול שאלות, זה המטרה של המפגש הזה, לשאול כל שאלה שעולה לכם לגבי איך עובדת התוכנית באופן כללי, וגם התוכנית של דני באופן פרטני. אוקיי, אז קודם כל אני רק רוצה להגיד ליאור שבצד שלי, מבחינת המערכת, אני רואה רק את הצ'אט, ואני לא רואה אם יש איזה פאנל שהוא שונה לקוויסטשן, אז אני לא רואה אותו, אז אולי הצ'אט זה, והמקום של הקוויסטשן זה אותו דבר, אני פשוט לא רוצה לפספס דברים שני, זאת אומרת, אני, לפי דעתי אני רק... כן, מניסיון קודם אני יכול להגיד לך השאלה הזאת כבר עלתה, בגלל שאתה אורגנייזר, אז אצלך יש צ'אט, לפאנליסטים למעשה, זה החברי גרעין, להם יש צ'אט שהם יכולים לדבר אחד עם השני, ושאר החבר'ה שהם כרגע אטנדיז, זה כאילו מה שנקרא הצופים האקטיביים, זאת אומרת מי שיבחר את המסלול של צופה אקטיבי, אתם תהיו למעשה כמו שאתם עכשיו, ואתם יכולים לשאול את השאלות בתור question. שהקוויסטשן אתם יכולים לבחור שם, אם כולם רואים את השאלה, או רק המנחה. אבל אני אראה את זה בצ'אט, את הקוויסטשן? אני אראה את השאלות בקוויסטשן? כן. כי למשל, את כל הדיאלוג עם מטר אני לא ראיתי, אני לא רואה אותו פה. רק אומר... בוא נראה, עשיתי עכשיו שלום, question sent to all, אמור להיות לך כמו מין פופ-אפ כזה. זה ממך, אוקיי. אז ככה למעשה, חברים שאתם שולחים question, אז במקום send privately, תעשו send to all, ככה שכולם יראו את השאלה, זה לא יגיע רק אליי אישית או לדני אישית. זהו, זה מבחינה טכנית. אוקיי, אז קודם כל ערב טוב לכולם, נעים מאוד, תודה ליאור על היוזמה, על ההזדמנות, וגם על ה... בדיוק דיברנו קצת לפני, אני... בתור אחד שעשה כבר המון אירועים בחיים שלי, אונליין, אופליין, כאלו, אחרים, ימי עיון, ערב, לייבים פעם בשבוע, אני יודע כמה עבודה נדרשת כדי לייצר את, את התוכן ואת האירוע, אז אני גם מאוד מעריך את זה, יודע, ואני מזכיר לעצמי שאתה גם, איך קוראים לזה, יש לך ואבא ועבודה, וקורונה, חגיגה. חגיגה. כל הבלגן שקורה עכשיו לא מוסיף לסדר יום, מוסיף הרבה לסדר יום, לא עוזר לסדר יום. והאמת שבמקור הייתי אמור היום ממש פחות או יותר בשעה הזאת, באחת ועשרה, בול, היום הייתי אמור לשבת על פאנל בדלאס, על אספקטים של פרופרטי מנג'מנט, באיזה סינגל פמילי הום, סאמט שכמובן נדחה התבטל לאור המצב, אז במקור דווקא בדיוק הזמן הזה התחרה גם על איזה פאנל בדלאס, אבל זה בסדר גמור, יצא לנו טוב בסך הכל. אני רוצה לנצל את ההזדמנות להגיד תודה לכל החברים שאיתנו פה, זה לא מובן מאליו, עלו כל מיני מחשבות לבטל, לא לבטל, לעשות זה, אני שמח מאוד שכולכם פה, ואני חושב שדווקא עכשיו הרבה חבר'ה בפורום נמצאים בכל מיני מצבים של דילמות, שלא יודעים מה לעשות, ודווקא אני חושב שהתוכנית הזאת רלוונטית יותר מתמיד, כי זה לא קל לצעוד לבד, זה משהו אחד שקניתם נכס, ומי שבאמת יש לו הרבה שנות ניסיון, לא מתרגש, ואני חושב שכולם מתרגשים, אבל אולי יותר שומר על קור רוח, ואומר, אוקיי, אז נעשה כך וכך, וזה יעבור, ויודע מראש כבר מה הוא עושה, אולי הוא מספיק נסיל וכו', אבל חבר'ה אחרים שקנו נכס 2, 3, ובמצב שהשוק עולה, שאנשים קונים כל הבא ליד, ומרגישים שכל סחורה שהם יגעו זה סחורה חמה, זה hot potato, שתבוא ותעלה והערך יעלה והכל יהיה בסדר והסחירויות ייכנסו, זה די כמו הפודקאסטים ששמעתי אחרי 2008, ש- you never want to be the last one holding the hot potato, אז מישהו שנמצא באמצע פליפ, או שרק רכש נכס, או שפתאום הדייר לא משלם לו, כל הדברים האלה,
אני יכול להגיד לכם שעצם זה שיש את הפורום ושיש את העזרה ושיש את התמיכה ותוכנית ליווי, אני חושב שהתוכנית הזאת מדברת באמת להרבה מהחבר'ה האלה. אז אני רוצה להודות לכולם, לשרון, למטר, ליובל, לאמיר, לעומר, ולכל החבר'ה שפה ולכל מי ששכחתי. תודה רבה שאתם פה, זה לא מובן מאליו. חוזר אליך דני. בבא, יופי, אחלה. זהו, אז באמת תקופה מעניינת מהרבה בחינות. אני חושב שאני לא הייתי רוצה לקחת את הדיון הזה לכיוון הקורונה ומה לעשות. זה משהו שאם נראה שהשאלות אולי יצוצו בכיוון, אז זה בסדר גמור, אבל כרגע אני רוצה שנתמקד על התוכן של היום, מה גם שלא מה גם, אבל בוא נגיד, אני חושב שאני בערך לפחות פעם ביום בשבוע האחרון באיזשהו מפגש, סשן, פאנל, לייב, whatever you want to call it, לרוב כפאנליסט או כמרצה, וגם מאזין לאחרים, אז דווקא הייתי רוצה קצת לרענן את חיי בתוכן אחר. אני חייב להגיד שאם יש לי מסקנה אחת, הייתי אומר משמעית, חד משמעית חשובה להרבה אנשים בתקופה הזאת, זה דווקא המסקנה שאם אתם לא יודעים מה לעשות, זה או להשקיע בלימוד כדי להתכונן לשלב הבא שיגיע, או להשקיע במובן הלימודי של יעזור לכם אולי להתגבר על סיטואציות בהם אתם נמצאים. מה שאני שמתי לב לפני שנתיים ושנה, אני עשיתי סשן דומה לפני שנתיים פלוס עם חבר'ה ישראלים שפנו אליי, כי הם היו כבר עשו פליפים, התקדמו, עשו, והם רצו מהר מאוד קדימה, אבל היה להם המון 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 חורים באופן שבו הם התנהלו, והם, האמת שהם, ההגדרה הראשונה שלהם הייתה, אנחנו נמצאים בסיטואציה שיש לנו סוג של שריפות בביזנס, מספר פליפים, דברים לא עובדים, יש בעיות, אנחנו תקועים, ואנחנו לא יודעים איך לאן להתקדם, ופנו אליי שאני אעזור להם, עשיתי להם תוכנית יותר אינטימית, אבל היא גרמה לי להבין בפעם הראשונה כמה אנשים רצים קדימה, בלי באמת לסגור את הבסיס, או להבין את היסודות בצורה טובה, כי היסודות האלו, אם זה יסודות, ועליהם עומד העסק הנדלן שלנו. עכשיו אני רוצה שתבין, כשאני אומר עסק נדלן, מבחינתי, גם למי שיש או עומד להיות בית אחד להשכרה, הכי בסיסי שרק אפשר, זה עסק לנדלן. אמנם עסק קטן, אמנם עסק פשוט, אמנם עסק שקל לשלוט בו, כי הוא רק אחד, אבל מבחינתי, כל השקעה, כל נכס, זה סוג של עסק. גם הרשויות המס, דרך אגב, בארצות הברית, מתייחסות לרנטל פרופרטי שלי כעסק, עוסק זהיר לצורך העניין. ככה הם מסתכלים על זה, ככה אני מסתכל על זה, ככה אתם צריכים להסתכל על זה. כמובן שגם בעסק קטן יכולות להיות, לא יכולות, יש בעיות, יש אילוצים, יש כוחות או וקטורים שעובדים מכל מיני כיוונים, וכמובן שכל הדברים האלו מתעצמים ככל שהעסק הזה גדל, שני נכסים, שלושה נכסים, אולי נכנסנו לפליפים, אולי עשינו דברים אחרים, פתאום כל הנושא הזה שנקרא העסק הנדלן, תזכירו, אני מדבר עסק נדלן, לא אם אתם, לא אם מישהו פה מאזין ואומר, אני עסק נדלן, מה, אני מלווה משקיעים, מה, לא, זה לא קשור, זה מי שמלווה משקיעים, יש לו אולי גם עסק נדלן, ואולי גם עסק שמלווה משקיעים, מי שיש לו נכס או נכסים, הוא מתנהל במובן מסוים כסוג של עסק. ואם אתם לא בנקודה הזאת, אז אתם עומדים להתנהל בסוג של עסק. והשאלה החשובה היא, האם את, כל אחד מכם יש לו את היסודות, כי על היסודות האלו, הדברים נעמדים כמו יסודות. וברגע שיש תקופה בעייתית, היסודות האלו מתחילים להיות לא יציבים. שיעור שאני למדתי בתור אחד שלא בקטע של ללווה משקיעים, שגם זה אני עושה הרבה מאוד, אלא יותר בקטע של ללוות את העסק הקטן הזה, ראיתי כמה אנשים רצים קדימה, מסתערים קדימה, שזה יפה מאוד, אני מאוד מעריך את זה, אני חושב שתמיד הייתה לי הערכה כלפי מי שעושה ולא רק מי שמדבר, אבל הבנתי שזיהיתי שהחבר'ה האלו, על הכיף, החבר'ה נחמדים, נשארנו חברים עד היום,
אבל די הופתעתי מהאופן שבו הם רצו בלי לסגור כל מיני דברים ביסודות, בלי לעשות כל מיני השלכות ותוכניות מסודרות, זה די הפתיע אותי. לפני שנה עשיתי גם תוכנית מאוד דומה לזאת, אפשר להגיד שהיא אפילו ההשראה לתוכנית הזאת במובן מסוים, והשתתפו חבורה של אנשים ישראלים, קבוצה שגם הקבוצה הייתה קבוצה פעילה, לא קבוצה שהתחילה, היא קבוצה שכבר היו לה פעילות, ועוד פעם אותו דבר חזר על עצמו, אמרתי, ראיתי שאנשים פועלים ואין להם יסודות ועושים ומצליחים, אבל המון המון חורים, המון המון חוסר ידע, חוסר הבנה, שזה בסדר גמור, עוד פעם אני מעריך את העשייה, אבל הבנתי שיש פה משהו קצת סיסטמטי, כל אחד בא מאיזה, הייתי אומר משתי הקבוצות האלו, כל אחד בא מאיזשהו מוסד אקדמי לנדלן בישראל, שאני בטוח שחלקכם מכירים אותם, והם בסך הכל עשו עבודה טובה, אבל אני חושב שאותם מוסדות אקדמיים, אקדמיים במובן קורס זה או אחר, לקחו אותם עד מקום מסוים, ומאותו מקום הם קצת, החבר'ה קצת, אולי אפשר להגיד, קצת הלכו לאיבוד, או קצת איבדו כיוון, או קצת לא הבינו, אפילו לא ידעו להבין שחסרים להם הרבה, הרבה, הרבה דברים ביסודות. דרך אגב, לפני כבר כמעט שנה, אני לא אוהב להיות נביא זעם, אבל לפני אולי פחות משנה, שמתי, אני חושב שבקבוצה שלי פוסט שאומר, חבר'ה תיזהרו, פוסט מזהיר. העשור האחרון פלוס היה עשור של תנופה נדלנית ורוח גבית חזקה מאוד, וכל, איך מישהו אמר לי, כל מטטי יורה פוגע, וזה באמת התאפיין בזה. וכשאני אמרתי תיזהרו, לא חס וחלילה ראיתי את היום הזה, אבל בתור אחד שצלח את הצלח, חי, נשם, היה בתוך המשבר, אני תכף ארחיב על זה אפילו, של 2008 בצורה מאוד מסיבית, אחד הדברים שאמרתי אנשים, תראו, אתם צריכים להיות ערניים למה שעומד לקרות, מתי שהוא יגיע משבר, לא ידעתי שזה יגיע כל כך מהר ובכזו עוצמה, ואנחנו אפילו לא יודעים בדיוק, אנחנו, הדברים עוד בהתאבות, אבל זה היה לי ברור שזה משהו יגיע, ובאמת במצבים כאלו, בהיעדר רוח גבית, אנחנו נראה מי מצליח לשרוד ומי לא מצליח, ואיזה דברים עובדים, והמון אנשים שהתעסקו בנדלן בעשור האחרון והצליחו, ואפילו אם ההצלחות היו פחות טובות מהתוכנית הראשונית, עדיין הצליחו והרוויחו פחות מהמתוכנן, אבל בסדר, כי הרוח הגבית עזרה להם לספוג את את הטעויות, ובאמת זה אחד הדברים שאני חושב שכולנו צריכים להבין איך להתייחס לנדלן, להבין את הנקודות הקשה, להבין איך הדברים, איך לבדוק את הדברים טוב מאוד, ככל שעבודת הכנה שלנו תהיה טובה יותר, בסך הכל אנחנו סביר להניח, או אנחנו נגדיל את הסיכוי ההצלחה שלנו. אני למשבר של שנת 2008-2009, הגעתי ממספר לא מבוטל של נכסים באופן אישי, כבר ליוויתי סדר גודל של, לא יודע, קרוב ל-1,000 נכסים, אני לא זוכר בדיוק, שכבר הייתי ככה מעורב. אחד הדברים, אני חושב שאני זיהיתי בשלב מוקדם, כשהמשבר רק נתן את אותותיו, זה שאנחנו נכנסים לתקופה של משבר. אני אגיד לכם את האמת, אני לא יודע בדיוק למה הצלחתי לזהות את זה, אבל הצלחתי לזהות את זה ביני לבין עצמי, ומהר מאוד התחלתי לעשות פעולות רלוונטיות, שחסכו לי המון כסף, המון דברים, המון מפח נפש וכדומה. אני ראיתי אנשים מסביבי שלא הפנימו את זה והמשיכו לעשות מהלכים שעלו להם בכסף יותר או פחות מסביבי, ואנשים מנוסים, אפילו אולי הם יותר מניסיון משלי, ואני לקחתי איזו גישה קצת אחרת. אחד הדברים שאני החלטתי, אז אני, למשבר הגעתי עם ניסיון של כמה שנים, בוא נגיד, התחלתי להשקיע בשנת 2002, אבל את
באמת את המסה הגדולה של העבודה התחלתי רק ב-2004, אז הגעתי עם ניסיון של שלוש וחצי, ארבע שנים בערך בתחום, רק מהבחינה הזאת, אמנם כבר הייתי משקיע שש שנים, אבל באמת לרדת לרזולוציה או לעבוד בהיקפים גדולים, זה כבר היה עניין של ארבע שנים בערך, עם הרבה מאוד נכסים שהייתי מעורב בהם, ובכל זאת נכנסתי, אני כל זה נכנסתי למשבר עם ניסיון, עם ידע, ויצאתי עם ניסיון אדיר וידע עצום, שלא תיארתי לעצמי שאי פעם בחיים אני אפילו צריך לדעת. ידע על נואנסים של משכנתאות במדינת אריזונה מול מדינת פלורידה ופורקלוז'רס ושורט סיילס וכל מיני דברים כאלו וכל מיני פטנטים כאלו שלא הכרתי, לא ידעתי. פתאום לא רק שהבנתי, גם לא הייתה לי ברירה, הייתי חייב להיכנס לנואנסים, והתחלתי להבין ולזהות את הדברים שבדיעבד עבדו נכון או לא עבדו נכון, הדברים שצריך לשנות, ובעצם אחרי המשבר אני בעצם הקמתי את העסק מחדש, אפשר להגיד, הכל מאפס, פשוט מחקתי הכל ואמרתי אוקיי, מהיום והלאה ככה אני מתנהל. ומה זה אומר? בראש ובראשונה אמרתי, המון מהעבודה של קבלת ההחלטות לפני המשבר הייתה חובבנית, בערך ברמה של הבית נראה יפה, האזור נראה בסדר, השכר דירה נראה בסדר, הניתוח עסקה שהוא היה ניתוח עסקה בערך ככה, זה היה הגישת עבודה, מאוד חובבני בעיניי, אני אפילו נדעם מעצמי שככה אני התנהלתי, זה לא תואם את האופי שלי, אבל זאת הייתה סביבת העבודה, לגמרי השתנה, איך מסתכלים על עסקה, איך בוחרים שוק, איך בוחרים צוות לעבוד איתו, איך מנתחים עסקה, איך, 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 איזה גישה לבוא, גם מנטלית, גם תכלס של תהליכים. בעצם כל העסק שלי נבנה בצורה שאני, שהעסק שלי, שהוא מדבר על העסק של הליווי משקיעים, העסק היומיומי שלי, נבנה באיך אנחנו עושים צ'קליסטים מסודרים וסיסטמס ופרוססס ובדיקות והכל כדי למזער את הסיכונים. אני אגיד יותר מזה, אחד המסקנות הייתה, כל אזור שאני נכנס אליו, הנקודת מוצא שלי הייתה, ועדיין, מדבר אתכם על כעשור מאז שאני reinvented myself לצורך העניין, אני נכנס לאזור בתוך מחשבה של מה הולך להיות אם יהיה את המשבר הבא. דרך אגב, הערת ביניים, אם יש ליאור, אני יודע שאתה שומע, אבל אם יש שאלות או הערות, אני לא חושב שאני רואה אותם, יכול להיות שהן עולות בינתיים, אצלי אני רק רואה את הצ'אט, וזה רק ממך ליאור, אז ככה שאני לא יודע בדיוק איך לנהל את האספקט הזה, אני רק רוצה להגיד שאם עולים דברים, הדבר היחידי שאפשר לעשות זה, אני לא שומע אותך, אני חושב שאתה במיוט, זה copy paste או share screen, אני רק שם את זה בצד כי אולי כבר עולים דברים, כי בינתיים אני מדבר ובהנחה שכולם קשובים ואף אחד לא שואל כלום. הורדתי את עצמי ממיוט, אני פה, שומעים אותך, הורדתי את עצמי לא להפריע, כן, לא, אני עוקב פה לראות שאלות. אוקיי, תודה. עכשיו, זאת אומרת, זה נתן לי להבין שיש המון דברים שקשורים לנדלן ואנשים יוצאים לדרך והם לא לוקחים את הזמן להבין את הבסיס. ומתוך זה אמרתי, אוקיי, זה גם משהו שהבנתי כשעשיתי כזה רילונץ' לעסק שלי לפני 10 שנים בערך, וגם כשאני, גרמו לי להבין את זה, שתי קבוצות שעבדתי איתם לפני שנתיים ולפני שנה, ואת כל זה אני החלטתי שאני מביא לפה, ובעצם אני במקום להגיד, לבוא ולהגיד לכם, תראו, ככה עושים הולסל, ככה עושים פליפ, גם זה אין את הדברים האלו, זה לא הנה רצפט, כל אחד, גם אם אני אתן לכם רצפט, מתכון, איך לעשות, כל אחד יעשה אותו באופן שונה, אני רוצה לתת לכם הרבה מאוד יסודות, יסודות שהם קשורים כי אנחנו בעולם הנדלן, אבל כל יסוד, כל עמוד תווך כזה של העסק שלכם, תזכרו, הוא חשוב בזכות עצמו לפי דעתי, וזה סוגיות שתמיד יושבות אצל משקיעים בראש, ואני חייב לציין
בגלל שחלק מהקורסים, מהשיעורים, כבר יצא לי להעביר אותם, הופתעתי עד כמה שיעור שהוא, חשבתי שהוא יהיה כזה משני, הפך להיות משמעותי. לדוגמה, אם אנחנו הולכים על הנושא של הביטוחים, נכון? ליאור, אתה יכול לגלול, אני לא יודע אם אני יכול. טיפה למטה יש את השיעור של הביטוחים שהכנתי, הנה, מפגש מספר שלישי, אמרתי לעצמי, אני רוצה לגעת בזה, כי ראיתי שאנשים לא ממש מבינים, או לא ממש מודעים, אפילו היה מישהו שאמר לי, ביטוח, איזה ביטוח, מה צריך ביטוח? ובעצם, אמרתי, כשבניתי את הסשן הזה, את המפגש הזה, ראיתי כמה אספקטים של ביטוח יש, שקשורים, ואין הבנה, ויש הבנה, וכמה זה חשוב, ובעצם פתאום שיעור שאני כאילו אמרתי, טוב, בוא נעשה את זה, כי זה נראה לי נכון, אבל חשבתי שיש לו חשיבות משנית, הפך להיות אחד השיעורים הכי חשובים, מבחינת השאלות ששאלו, ראיתי, לפי השאלות, לפי ההתעניינות, לפי הפעלו-אפ, ופתאום אמרתי לעצמי, וואלה, בכלל לא חשבתי שזה נושא כזה קריטי. וואלה, נושא קריטי, הפך להיות נושא קריטי. דרך אגב, המושג ביטוחים שאני אומר, ביטוחים שונים, זה המושג מאוד רחב. יש שם המון המון תת קטגוריות באספקט הזה של הביטוח. לגבי ביטוחים, אני חושב שלהרבה חבר'ה שמשקיעים, ביטוחים זה כמו מין איזה חור שחור כזה. כן, אוקיי, צריך ביטוח, כי אמרו שצריך, מקבלים את ה... הצעה של הביטוח ולא ממש יודעים לקרוא את זה ולא יודעים ממש להשוות ולא יודעים מה חשוב ומה לא חשוב ועל מה כן להתעכב ועל מה לא להתעכב והדוולינג והסכומים והכל. אז אני חושב שזה נהדר שבאמת בחרת נושא שהוא פחות בשטנץ של הרבה קורסים של נדלן שמדברים בעיקר אוקיי, איך לנתח אזור, בתי ספר, פשע וכולי. זה נושא מאוד ספציפי שלא הרבה באמת מתעכבים עליו ושיש לו חשיבות קריטית במיוחד ברגע שלצערנו אנחנו צריכים להשתמש בביטוח ואז אנחנו מבינים אוי בחרנו ביטוח לא נכון ואנחנו לא מחוסים על כך וכך. תקן אותי אם אני טועה. אתה לא טועה בכלל. אני גם חייב להגיד שהנושא של הביטוח זה משהו שגם עבורי אני לא רוצה להגיד סוג של חור שחור, אבל כשמתחילים לרדת יש דבר שנקרא DP1, DP2, כל מיני דברים כאלו, אני בעצמי קצת הולך לאיבוד, אבל אני חושב שחלק מהמטרה שלי, שאני מלמד ואני מסביר, היא לאו דווקא לתת את התשובות למה כן ומה לא, כי אני לא מתיימר להיות איש ביטוח או סוכן ביטוח שיודע כל דבר, אבל אני כן שואף, שבן אדם מקבל את המידע, הוא יודע על מה להסתכל, הוא יודע לשאול שאלות את הסוכן ביטוח, הוא יודע לוודא דברים מסוימים, ואם זה לא ברור, אז הוא יודע לשאול את זה כדי לחדד. אתה יודע, אני אפילו לא, אני לא זוכר, אני חושב שזה פה, ככה בתת נושא, אחד האתגרים הכי גדולים לפי דעתי, שיש למשקיע ישראלי, שחושב שהוא מכיר, את העולם הנדלן האמריקאי, זה לא העולם הנדלן, זה העולם האמריקאי. זה כמו שאני, הרבה פעמים אני רואה שאנשים כותבים בקורות חיים, אנגלית שפת אם. מה זה אנגלית שפת אם? קודם כל, בארצות הברית, זה לא אנגלית, זה אמריקאי. למה זה אמריקאי? כי צריך לדבר תרבותית. ואם אנחנו לא מבינים את זה, אנחנו, רק הנקודה הזאת היא נקודה חשובה, כי הרבה אנשים רק על זה נופלים, הם לא מבינים את הקודים התרבותיים, אתה יודע, זה מצחיק, לפני איזה שבועיים שמעתי פודקאסט של ידידה טובה, שיש להם עסק מאוד מצליח בלוס אנג'לס, לא קשור לנדלן, והם התחילו עם ערוץ לתינוקות, והתפתחו לערוצים האלו של ה-5 minutes craft, והיא בחורה מדהימה, יש חבל על הזמן, אבל היא אמרה משהו בדיוק על הנקודה הזאת, היא אמרה, אנחנו הלכנו לגייס כסף לפני 10 שנים פלוס, שמענו, וואו, אינטרסטינג, והיא אמרה, לא ידעתי שוואו אינטרסטינג אומר, זה לא מעניין אותי, אנחנו עם הוואו אינטרסטינג האלו, הלכנו למשקיעים, אמרנו, תראו אם הם מעוניינים, עכשיו, זה שיחק להם, אבל היה פה, אני חושב שבטח היה פה קצת יותר, אבל היה פה איזה פוקס מסוים, אבל היא אומרת, וואו אינטרסטינג, זה לא באמת מה התשובה שאנחנו וואו אינטרסטינג לאמריקאים, זה אוקיי, דפדף קדימה. כן, בדיוק.
עכשיו, מי שבא לעולם הזה וחושב שיש לו אנגלית שפת אם, ולא אפילו בצניעות אומר, אני יודע שאני לא יודע הכל, ואתה יודע, אני עד היום, אני 16 שנה בארצות הברית, אני עד היום משתמש בזרות שלי, אני בא למישהו ואני אומר לו איזה משפט והוא מגיב לי לא טוב, או אני רואה שהוא לא ממש מבין, אני אומר לו, תשמע, יכול להיות שאני לא ניסחתי את זה כמו שצריך, בכל זאת, זה לא השפה הראשונה שלי, אולי משהו יתפקשש, וכאילו אני מתנצל שאני יודע שהוא, או שבאמת לא ניסחתי את זה טוב, או שהוא לא הבין, והוא נותן לי כאילו, יש לזרים דווקא הנחה, יש לנו הנחה. פעם מישהו אמר לי, אל תאבד את המבטא, אמרתי לו, למה? סתם כאן, הוא אומר, כי זה חלק מהייחוד שלך, ואני יודע את זה, אני משתמש בזה, אני צוחק על עצמי, ואנשים אוהבים את זה, וזה בסדר גמור, ואני חושב שברגע שמישהו חושף את זה, זה גם נותן לו, הופך אותו לאנושי. זה קרב שאפשר לשלוף אותו לפעמים. לגמרי, אבל... אם נגיד המסע ומתן מתחיל להתפקשש, סליחה, אני... לגמרי. באנגלית, אולי לא ניסחתי נכון. נכון, אבל, אתה יודע, זה נורא נוח, אם יודעים, אם מבינים את זה, אז אפשר להגיד לבן אדם, תשמע, אני מתנצל, אולי לא הבנתי, אולי זה השפה שלי, אתה יכול להסביר לי עוד פעם, אם האמריקאים כל הזמן צריך לבקש הסבר עוד פעם. אתמול הייתי בוובינר של שעה וחצי, של איזה מישהו שהוא כאילו מאוד מנוסה בתחום, ועבר משברים יותר ממני, הוא 30 שנה, כמה דיבורים היה בלי באמת להעביר מסר. לא, כאילו המון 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 דיבור, וכן, ואנחנו ככה, ואנחנו ככה, אבל מה אמרת? כשאתה מנסה לזקק, שנים עוד לקח לי להבין שאני מסיים שיחה עם אמריקאי, אני אומר לעצמי, וואלה, הייתה שיחה טובה, ואז אחרי כמה דקות אני אומר, רגע, מה באמת נאמר פה? מה באמת, בסדר, יופי, חיובי ונהדר, אבל מה באמת התשובה שקיבלתי, איזה ערך הוצאתי מהשיחה, ואופ, אני חוזר ואני אומר, תקשיב, יש לי שאלות ופעלו, וזה עד היום. עכשיו, מי שלא מבין את זה, זה לא קשור לאנגלית, זה מאוד קשור לאמריקאית, זה דבר, באמת, לא צריך לנצל את זה לרעה, אבל אפשר להשתמש בזה לטובתכם, זה משהו שהרבה אנשים, אני חושב, אתם תלמדו את זה, בדרך המהירה או בדרך הקצרה, אתם תלמדו את זה. בכלל, לפי דעתי, כל מי שלא רואה את, אני חושב שמה שליאור עושה פה, מה שהמנטור מיינד הזה, והמנטור מיינדים האחרים, אני לא בקי בתכנים, בסך הכל, זה סוג של קיצור דרך. זה סוג של קיצור דרך, לא במובן הנגטיבי של המילה, אלא למה ללכת, כל אחד ילך וישקיע בנדלן לבד, יגיע לתוצאות. יגיע, אני מאמין, אני מקווה. השאלה איך, כמה מהר, וכמה טעויות, וכמה עלויות, וכמה כאב, אני אומר לכם, כי אני הייתי, עברתי את זה בעצמי, כשאני התחלתי להשקיע, זילו לא הייתה קיימת, לא היה גוגל מאפס, זה נשמע עולם אחר, זה היה עולם אחר, אבל הייתי צריך ללמוד. עכשיו, לי היה את ההזדמנות ללמוד תוך כדי עשייה, ובאמת, גם למדתי, וגם טעיתי, וגם שילמתי על הטעויות, וגם לקחתי החלטה עם עצמי, אני זוכר שאחרי המשבר, מעבר להחלטות של השקעות ואיך לנתח עסקה, אני לקחתי עם עצמי החלטה, בתוך המשבר לקחתי החלטה אחת חשובה, ואחרי המשבר לקחתי עוד החלטה. ההחלטה החשובה שלקחתי תוך המשבר, היא, אני לא נעלם למשקיעים שלי. אני לא נעלם. עכשיו, אולי להרבה אנשים זה ישמע, ברור, למה שתיעלם? הסיבה שאני אומר את זה, כי אני ראיתי אנשים נעלמים. יש אנשים שאני ראיתי אותם חוגגים בכל מיני אירועים ומוכרים מוצרים ודברים כאלו לפני המשבר, אין לי מושג איפה הם. נעלמו, אני כבר לא ראיתי אותם עשור. נעלמו, והם היו, הוא, חבל על הזמן. ויש אנשים שהם בתקופת המשבר, אני ראיתי לנגד עיניי, קברו את הראש בחול, או הורידו פרופיל, או אני לא יודע איך שתקראו לזה, הם נעלמו לתקופה והם חזרו כאילו כלום, או לא יודע כאילו כלום, ואף אחד אפילו לא יודע שהם לא נעלמו, אני חושב שזה לא היה נכון. התקופת משבר של 2008, אני אמרתי לעצמי, אני, כל מי שמתקשר, אז עוד לא היה וואטסאפ וטקסטים פחות השתמשנו, אבל היה, וכל מי שולח אימייל וכל מי שמתקשר, אני עונה, ואני מגיב, ואני עוזר איפה שאני יכול, כי בעיניי זה היה מאוד פשוט. א', אני בטוח שהם יזכרו את זה לעתיד, זה יהיה כמו בניית מערכת יחסים, ולא להיעלם למישהו, כי גם את זה אנשים זוכרים. ב', אם אני יכול לעזור להם,
למה שאני לא אעזור להם? בן אדם במצוקה, אז אני אעזור לבן אדם. אני חי את זה ביום יום, יכול להיות שיש משהו שאני עושה מהעשייה שלי, שיכול לעזור להם, אז אני אעזור להם. גימל, אם הם צריכים קצת לפרוק, לא תמיד יש עם מי לפרוק, בסדר, אם אני אסק חבטות שלכם כדי לפרוק, תפרקו, זה גם בסדר, זה לא נעים, אבל זה בסדר. והדבר האחרון, אמרתי, אולי הם עושים משהו בעצמם, שגם אני יכול ללמוד ממנו, ולהשליך על העשייה שלי, על הנכסים שלי. בסופו של דבר, אני עד היום לומד, לא סיימתי ללמוד, אני לא 16 שנים, ואני יודע הכי טוב, ואני יודע הכל, לא. אני יודע מהניסיון, אני יודע מהעשייה, אני יודע מטעויות, אני לא מתיימר להגיד שאני יודע הכי טוב, ובטח הולך בכל תחום ובכל ענף, ואני ממשיך ללמוד. עכשיו, הדבר השני שהבטחתי, אמרתי, כל המשקיעים שלי, אלו שיבואו לעבוד איתי, בין אם זה בצד הלימודי, האקדמי, בין אם זה בצד המעשי של ההשקעות, איפה שזה לא יהיה, אני הולך לחלוק את החוויות הלא טובות. אני הולך להפיק ולהגיד, אם אני יכול לעזור לכם לחסוך הכל, בטח לא, חלק מהדברים שאני חוויתי, ואתם לא תצטרכו לחוות אותם, כי אתם פשוט תלכו לפי הטעויות של אחרים ותקשיבו ותפנימו, מעולה. מעולה. הרווחתם, אני חושב שברגע שהרווחתם, אני ארוויח מזה גם כן, כי אתם פשוט תגידו, אוקיי, זה בן אדם שאיתו אני רוצה לעבוד, באופן כזה, באופן כזה, הכל אנחנו נרוויח, בסך הכל אנחנו רוצים להרוויח כסף בחיים, ואנחנו רוצים להצליח, וזה בסדר גמור, אבל גם יש איך לעשות את זה, ותרבותית, או איך שאני, אני, תראו, מי שפחות מכיר, אליאור, אני מניח שמכיר, בארצות הברית יש דבר, כל הנושא הזה של קורסים, זה נקרא פרודקט, קורסים והרצאות, וכאלו שמופיעים בטלוויזיה ואחרי זה ממלאים אולמות, מאוד מאוד נפוץ, לא רק בנדלן, מאוד נפוץ, והשטנץ הוא בדרך כלל ככה, יש הרצאת חינם של שעה מחר במלון, היום כמובן זה כבר לא ככה, אבל עד המשבר, חינם, בואו, עכשיו מי מקדם את זה? אותו גוף שיש לו חיבור לאותו בן אדם שמופיע בטלוויזיה וממלאים אולמות, ואז באולם הזה מגיעים 20, 100, 150, 80 אנשים, ולשעה, שעה וחצי, וזה 98% הייפ, זה הייפ, בלה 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 בלה, 2% תוכן, אוקיי? 2% תוכן. ליאור, מכיר את זה? היית? ברור, ברור, כן. זה השיטה הידועה. באים ומראים הצלחות על הצלחות על הצלחות, ושיטות, ולהם יש את השיטה, ואת הספר, ואת הדיסק, ואת הזה. בדיוק. בואו תקבלו את הפטנט. בדיוק. עכשיו, אני מכיר את זה, אני שונא את זה, אני חייב לציין. כמובן שהחדרים האלו, הרמת התכנים בהם היא כל כך נמוכה, שהיא באמת לא רלוונטית, לא רק לי, למישהו כבר שיש לו ניסיון, אבל מדי פעם אני הולך. זה סוג של הלקאה עצמית, לראות מה אחרים עושים. לראות שהם עדיין עושים. לראות את המשתתפים. הרבה פעמים זה משתתפים שבאמת, אולי זה כסף אחרון שלהם, והם חושבים שזה יבוא ויהפוך להם את החיים, ופתאום הם אחרי הדבר הזה. ולרוב מי שזה הופך לו את החיים, זה מי שעומד בצד השני. בדיוק. ואחד הדברים שאני, בגלל שאני ממש לא מתחבר לזה, אז אחד הדברים שאני החלטתי לעשות מהיום שאני התחלתי ללמד, אמרתי, לא משנה אם אני עושה אירוע בתשלום, אירוע בחינם, אני עשיתי הכל, אירועים, יום עיון בתשלום, יום עיון בחינם, ערב בחינם, ערב בתשלום, וובינר בתשלום, רבינר בחינם, הכל, כל הזמן אני משחק עם זה ומנסה כל מיני דברים, אבל תמיד אמרתי לעצמי, גם אם אני עושה ערב בחינם, בן אדם תורח, הוא משלם, גם כשאין מחיר בדלת, הוא משלם בזמן, הוא בא עכשיו, הוא בערב, הוא לא עם המשפחה שלו, הוא נוסע חצי שעה, הוא מבלה פה שעתיים וחצי שלוש, נכון, אני אמרתי, בשום מקום אני לא מתייחס בזלזול לקהל, תמיד יהיה ערך, אף אחד לא יצא מהחדר ויגיד, וואלה זה חרטטן, לא יודע מה החיים שלו, ניסה למכור לי, לא, זה אני, לפעמים אני אומר לעצמי, אולי הלוואי והייתי קצת איש מחירות יותר טוב, ואיש מחירות שיותר יודע לקדם את עצמו ולקדם את המוצרים, אבל בסופו של דבר אני נורא מאמין שאם יש ערך טוב, אנשים יבואו. אנשים, אני חושב שכל אחד יש לו את ה... זה מוקלט, ליאור? כן, ברור. מותר להגיד בולשיט?
תגיד בי-אס. את הסניפר, את המריח בולשיט, אני חושב שלכולם יש, ואם לא, חבל מאוד, אבל אני מאמין שכן, ואז אנשים שחושבים שזה מה שיש פה בולשיט, הם מריחים את זה מראש או מהר מאוד. אז זה הדברים שאני ככה לקחתי עם עצמי כהחלטה בעצם לדאוג להעביר את זה הלאה, ללמד כמו שצריך. אני באמת, יש משהו מחמיא, יש משהו נעים שבן אדם מצליח והוא מספר לך על ההצלחה, ואחרי זה גם כל בן אדם כזה הופך להיות סוג של שגריר, זה בסך הכל בסופו של דבר תורם להצלחה של העסק שלי, אז זה משליך עליי. לא, חבר'ה, היו טעויות, יש טעויות, לא מעט, הכל שם, כשעושים... מי שלא טועה זה לא משקיע אמיתי, זה לא מישהו שבאמת... הטעויות האלו צומחים... אף פעם לא טועה, זה לא יזם. בדיוק, הצמיחה מהמשברים שאני עברתי כמה משברים פיננסיים, מכולם הייתה צמיחה מאוד מאוד משמעותית, אני צופה פה עוד סיבוב, אני כבר רוצה, לא רוצה יותר, אבל מה לעשות, זה החיים, ולכן אני רוצה שאתם תצליחו ולהביא תוכן לערך, לא רק תוכן, ערך אמיתי, יישומי, מעשי, ריאלי, מהשטח, עם ניסיון, עם יכולת לתת מענה לא רק במובן האקדמי, אלא גם במובן היישומי מעשי שלכם. בגלל זה הקבוצות האלו, אני כבר אומר, תבואו עם מטרה גם לשתף, לשאול, להשתתף, כי איך שאני רואה את זה שזה הולך להתנהל, יהיה בכל מפגש את החלק הלימודי, את הליבת הלימוד נקרא לזה, אבל מלפני ומאחרי, בהתאם לצורך, אנחנו גם ניקח מה שדיברנו במפגש הקודם, או שניים אחורה, ומה עשיתם, ומה כן עבד, ומה לא עבד, ואם אתם תיקחו את זה, אתם תבואו להגיד, תשמע, דיברתי עם הסוכן ביטוח, הוא אמר לי ככה וככה וככה, מה אני עושה, ואז אחד עשה את התרגול הזה, שהאחרים עדיין לא עשו, אבל כולם מרוויחים מזה, ואז אנחנו ניקח ונעשה, באחד, במפגש שעשיתי לפני שנה, אחד מהחבר'ה הביא סיטואציה של איזה פליפ שהוא תקוע איתו, ובמקום עשינו, לייב קייס סטאדי, ישר, שיתוף מסך, העלינו את הנכס, התחלתי לשאול אותו שאלות, עשיתי לו חקירה על הנכס כדי לנסות להבין מה קורה, מה קרה, מה אפשר לעשות, והוא באמת, הוא אומר, וואלה, רק הסשן הזה שהקדשת אותו, אני אומר, אני הרווחתי באופן אישי, אבל כולם נהנו מזה, יכולתי להראות מה התגובות שלהם, והוא אומר, אני רושם לי פה עכשיו כל מיני דברים, כל מיני מטלות, ומה אני יכול לעשות, ואני רוצה להגיד, באמת, אתה ציינת את הנושא של המחירה, זה מדהים אותי, אני מתוך כ-4,500 נכסים שליוויתי לאורך הקריירה, אני חושב שזה כבר מעל 4,500, רובם היו רכישות, הייתי אומר זה 90% רכישות, אפילו אולי 95% רכישות, 5% מחירות, או משהו כזה, פחות או יותר. צורה די, ובשנים האחרונות הייתי ביותר סיטואציות שפתאום כמוכר, מה שלא פחות הייתי בעבר, ותמיד בעיניי בעבר סוכן מכירה וסוכן רכישה, זה הייתה אותה דמות, ופחות או יותר, מה כבר סוכן? מה כבר צריך? ופתאום ראיתי שסוכן של מכירות הוא בן אדם שכל ההוויה שלו, כל המחשבה שלו שונה, הוא מתנהל אחרת, זה לגמרי מיינדסט ומעשים, זה בן אדם שצריך לדעת שיווק, זה בן אדם שצריך לדעת להיות זמין יותר, זה בן אדם שצריך לדעת כן אופן אז, לא אופן אז יותר, איך לתמחר, זה בכלל, זה כאילו כמו התמקצעות, אני תמיד לא הבנתי למה עושים כזאת הפרדה, הבנתי, עכשיו אני... Buyer's agent, seller agent, תראו, אני אחרי 13 שנים בענף, פתאום ירד לי הסימון, שסלר אנג'ן זה ממש תפקיד, לא שסלר אנג'ן זה ממש תפקיד, גם יש, בדרך אגב, פתאום קלטתי איזה חובבנות יש סביב הסלר אנג'ן, כמה אנשים יש חרטטנים, היה לי סלר אנג'ן, שכשלקחתי אותו לפני איזה 3 שנים, מרח אותי, הקסים אותי כבן אדם,
מרח אותי בתשובות, בשנייה שהבית לא נמכר אחרי יומיים, והתחלתי לשאול אותו אחרי שבועיים שלושה, אם הוא עשה ככה, והוא עשה ככה, הוא התעצבן, שאני בכלל מעז לשאול את השאלות, האם הוא כן עשה פייסבוק, האם הוא כן עשה, הוא התעצבן עליי בתור לקוח ששואל את השאלות, כי למה? הבחור הצעיר הזה היה רגיל, שעד שרוב הבתים, 98% מהבתים שלו, הוא שם אותם ביום שני בשוק, וביום שלישי יש הצעה. עכשיו, מה קורה אם זה לא המצב? מה קורה אם אני לא רוצה להיכנס למערבולת הזאת ולנסות, וגם לראות איך אני יכול למקסם? פתאום מצאתי את עצמי בסיטואציה שאני צריך להיכנס לאובי ולהבנה של איך למצוא סוכן מחירות טוב, ואיזה מהלכים אני יכול לעשות כאונר, ועשיתי for sale by owner בעצמי, ואמרתי, והתמודדתי ביותר סיטואציות של for sale by owner עם occupied property, וכמובן אני שם הכל רגע בצד מכל הקורונה שפה עושה לנו סדרי עולם חדשים, אבל פתאום עולם המחירה נפתח לי, או בוא נקרא אומנות המחירה של הנכס, נפתח לי עולם שלם שהרגשתי שאני, לא אגיד שאני לא מתמצא בו, אבל אני הרגשתי שאני טירון בו, סוג של, ולא, מלית ברירה התחלתי לעשות. זאת אומרת דוגמה שאני כל השנים שומע. בתחום, אני גם עשיתי, לא אמרנו, אבל עשיתי גם הרבה פליפים, עדיין עושה, עדיין גומר. דרך אגב, אני ב-2018 התחלתי לסגור את כל הפוזיציות פליפים שלי, לא קניתי חדשים, ורק לגמור אחרים, זאת אומרת, החלטתי שזה כבר לא כיוון טוב, אז בעולם של הפליפים, סליחה, בעולם של, איפה הייתי? איבדתי את ה... סגרתי פוזיציות, מחירות. פליפים, עד את עשית פחות פליפים. אמרתי, כל השנים ששאלתי את הסוכנים, כל סוכן, ואני מדבר איתכם על כל סוכן שאני עובד איתו באזורים בארצות הברית, אזורים שונים בארצות הברית, ואני שומע כולם את אותה תשובה לגבי מה אתם אומרים, האם כדאי למכור את הבית בזמן שעוד עובדים בו. וכולם בלי יוצא מן הכלל אומרים לי את אותה תשובה. עכשיו זה מדהים שכולם אומרים לי לא, והם אומרים לי את הלא בדיוק באותו הצדקה. עכשיו זה כאילו כולם שמעו את אותו משפט איפשהו, וקופי פייסט, קופי פייסט, קופי פייסט. בספר של הברוקרים היה כתוב לו. כן, בדיוק. עכשיו אני אוהב קצת לאתגר את עצמי גם. ובשב אמרתי, זה לא יכול להיות שכולם אומרים לי את אותה תשובה. ואז אני אוהב קצת לקחת את זה הלאה, והתחלתי לשאול את אותם אנשים שאומרים לי לא, תגיד, כמה ניסית, כמה פעמים ניסית לעשות את זה ככה? אף פעם. אף פעם? מה, אז אתה שולף לי תשובה, אני אומר לעצמי, אז אתה שולף לי תשובה, וזה עוד פעם חזר על עצמו. אז אמרתי, בוא ננסה. עכשיו, זה לא אומר שצריך למכור, תראו, אפשר למכור, לשים את הבית למחירה, בכל זמן נתון, אבל צריך לחשוב באמת מה נכון ומה לא, בהתאם לפרויקט. אבל בהחלט היו לי פרויקטים שביום שאנחנו קנינו אותו, חיכיתי שבוע, ואחרי שבוע שמתי את זה למחירה, בעוד עובדים, פרויקטים קטנים, פרויקטים גדולים, חיכינו לשלב שלפחות יש קירות גבס, כדי שבאמת אפשר לעשות איזשהו ויז'ן, לראות את הבית, כי גם אני כשאני הולך בבית והוא רק שדריות ואין קירות, קשה, גם כשמבינים, וגם כשמתורגלים, קשה באמת לראות את הלאות, קשה באמת להבין, ברגע שיש קירות גבס, אפשר להבין איך הבית הולך לראות, זה כבר קל. ובאמת, ניסיתי כמה פעמים, לפעמים זה עבד, לפעמים זה עבד בצורה חלקית, לפעמים זה לא עבד, היה כל מיני סיטואציות, אבל התשובה הזאת, באמריקאית אני מזכיר, שלא, למה? כי הקונים לא יודעים לראות, אין להם ויז'ן, אין להם ויז'ן, איך הבית נראה. זה אלם ויז'ן, איזה מתשובה הזאת. עכשיו, למה לא לנסות? יש סיבה לא לנסות? אם יש סיבה לא לנסות, טובה, לא לנסה. אם אין סיבה, קדימה. אז זה בדיוק הדברים שצריך להבין שזה גם אמריקאית וגם אני נוגע בהם, ולמדתי, אני היום ניסיתי for sale by owner הרבה פעמים, והצלחתי חלק מהפעמים, ועשיתי for sale by owner, ואתם יודעים מה, עוד דבר מדהים? גם הולסלרים פנו אליי מלא פעמים, והדבר המדהים עם הולסלרים, אני מקבל גלויות ומכתבים פה כל שבוע, הדבר שאותי הכי מדהים עם הולסלרים,
זה שאתה מתקשר אליהם או שולח להם אימייל, 90% לא מגיבים בכלל. לא מגיבים. עכשיו, אני אומר לכם, כי אני עשיתי את זה מלא פעמים, חלק כן, חלק כן. הרוב לא עונים. למה? הם הלכו לאותו הרצאה חינמית, קנו איזו תוכנית, שבעצם הם לא צריכים לעשות כלום חוץ מלשלם איקס דולרים בחודש ופחת פעמים, ושולחים להם אימיילים כל הזמן. כמה גלויות שולחים להם, לפי כמה שהם שווים בחודש, ואף אחד לא ממש אומר להם מה לעשות שמגיע שיחת טלפון. כי אומרים להם, 1% חוזרים, אבל הגלויות הצהובות זה 2.5% והברודות זה 3.5%. והכחולות בעת אדום זה 4.5%. סליחה על זה, BS, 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 כן? אבל הנה, אני פניתי, אנשים לא עונים. לא עונים בכלל. ומצד שני, היו מקומות ששמתי, for sale by owner sign, בחזית של הבית, ככה, כזה, for sale by owner sign, מבול של טלפונים, אפילו ברחוב הצדדי. יש לי כמה בתים שמכרתי, ועשיתי, פרסמתי פה, ועשיתי, זאת אומרת, גם אני התנסיתי באופן ישיר להיות מוכר, ולקדם דברים, כי, למה? כי אני, יש לי תסכול אדיר ממה שנקרא סוכן, seller's agent, ובאמת, היום, יש לי סוף כל סוף איזה כוכב אחד, כנראה שכשהוא שלח לי את הוידאו איך הוא מתארגן למחירה של בית, אני עוד, עכשיו יש בית ראשון ששמנו וכבר יש השבוע וכבר יש שואינגס, אבל זה מצב לא נורמלי, כי אני לא יכול לבדוק אותו במצב נורמטיבי, כי הכל קרוקד, אבל כשאני ראיתי את הוידאו שלו, ואחרי זה דיברתי איתו שעה בטלפון, והבנתי ושאלתי אותו, אחרי זה נפגשתי איתו והמשכתי לחקור איתו, פתאום אמרתי, וואלה, זה מסומן אצלי ככוכב הולך להיוולד, יכול להיות שהוא כבר כוכב, אני עוד צריך להרגיש את זה באופן אישי, אבל זה הבן אדם הראשון שראיתי שהוא פירק את הנושא הזה של מכירה לחלקים שונים, ולקח את זה מאומנות למדע, והכל עובד נכון, והוא מסביר מה הוא עושה בכל שלב, והוא... איך הוא פועל וכדומה, ואני כאילו, מדהים. עכשיו אני רוצה לראות שזה קורה, אבל היום שום דבר לא נורמטיבי, אבל זה יחזור לעצמו. אז הנושא הזה של המחירה, בעצם תראו, חלק גדול מהתוכן שאני מביא, הוא לא רק בא מהניסיון אישי, הוא גם בא מאיזשהו תסכול אישי. וכל פעם שאני פותר בעיה, אני אומר לעצמי, כשאני פותר בעיה למשקיעים שלי, שאני עובד איתם ברנטלס, לדוגמה, אני עושה איזה מהלך עכשיו על ניהול מרחוק, שנקרא, אם מישהו רוצה לעשות self-management, ולא להשתמש בפרופרטי מנג'ר, ורוצה לקבל תמיכה עדיין, כאילו יש לו פרופרטי מנג'ר, מצאתי מערכת אחת שתומכת בזה. אני עוד לא יודע שבאמת עושים את זה כמו שצריך, אני התחלתי איתם, ואנחנו באיזשהו סוג של פיילוט, שעכשיו גם הפיילוט הזה עובר טלטול, אבל למה? כי זה פתרון, זה פתרון גם... לאנשים שלא רוצים לעבוד עם פרופרטי מנג'ר, זה פתרון גם לאנשים ש... וכן רוצים את התמיכה, וגם חיסכון כספי, מבחינת העלויות. אז זה משהו שמתארך. עכשיו אני אומר לעצמי, אני משקיע את האנרגיה, לדבר איתם, לעשות איתם, הם כבר אמרו לי, מתי אתה עושה לנו, מערך אותנו בפודקאסט שלך, למה? כי אני יודע, ברגע שאני פותר את הבעיה, אני פותר אותה גם ברמה האישית, וגם לכל המאות רבות, של לקוחות משקיעים שאיתם אני עובד, ואז זה תמיד משתלם. כל מאמץ שאני, כל פעם שאני הולך לחברה ואני עושה איתה מסע ומתן על התנאים, אני יודע שמרגיש שיש מאחורי צבא של משקיעים, שברגע שאני אומר להם זה מה שהשגנו, הם כולם יהיו בעניין, זה יעזור לכולם. לכן גם הנושא הזה הוא חוזר מהעשייה, מהתסכול, מהפתרונות, מההתמודדות, ומעביר את זה חזרה אליכם, כדי שאתם תוכלו להרוויח מזה, וזה רלוונטי למי שיוצא לדרך, ורלוונטי למי שכבר יצא לדרך, למה? כי סביר להניח שמי שכבר יצא לדרך, אפילו לא בטוח שיודע שיש לו כל מיני חורים בידע, או שהוא יודע, ובעשייה שיכולים לעזור לו. עכשיו תגיד לי, כל מפגש שהולך להיות מוקלט, זאת אומרת, אם מישהו לא יכול להגיע למפגש 4, ויש גישה במערכת, אנחנו עוד מעט גם נדבר על כל הבונוסים שאתם, שמי שמצטרף מקבל. אני רוצה רק להגיד כמה נקודות לגבי הדברים שאמרת, לדוגמה הנושא של הביטוחים, כמו שאמרת, תמיד צריך להתייעץ עם סוכן ביטוח וכולי,
אבל זה כמו שאתם הולכים למוסך ואתם פשוט אומרים האוטו לא נוסע, או לעומת זאת אתם באים ואומרים יש לי חור בקרבורטור וכולי, הבן אדם בצד השני, המוסך, אני כבר אומר, אוקיי, יש לי פה בן אדם שמבין, ואני לא הולך לסבן אותו. אני הולך לבוא ולהגיד לו באמת מה שאתם מזמינים אינסטלטור, ואתם אומרים, הסיפון פה, אתה רואה, תקוע לי פה ככה וזה, וצריך להחליף את החלק הזה והזה. ברגע שאתם כבר קצת מבינים יותר על נושא הביטוח, ואתם מדברים עם הסוכן ביטוח ויודעים מה לשאול, אז מתייחסים אליכם בצורה אחרת. וגם בנוגע לניתוח עסקאות, אז גם אם אתם מרגישים, אתם אומרים לעצמכם, אוקיי, עדיין לא עשיתי עסקאות, אני לא יודע מה לנתח. הרבה פעמים אפילו להיות זבוב על הקיר ולראות ניתוח של דני מול בחור שנגיד נמצא עכשיו באמצע עסקה, ומתייעץ, להיות פשוט באותו סיטואציה, וגם עם אפשרות לבוא ולדבר ולהתערב ולשאול שאלות, זה יתרון גדול. כי מצד אחד אתם יכולים לקפוץ למים לבד, מה זה אומר? ללכת לקנות לבד נכס, ואולי זה לא הנכס הנכון, ואולי זה לא הנכס המתאים, ולהיתקע. מצד שני, להיות בתוך קבוצה סגורה של חמישה חבר'ה ודני, שמישהו או כמה חבר'ה מהם כן קפצו למים, ואתם רואים את הניתוח שכולכם שותפים לו, שדני מנחה, וכולכם שותפים לו על מה נעשה נכון, מה לא נעשה נכון, מה כדאי לעשות בצורה אחרת, תחשבו כמה יתרון זה יכול להביא לעסקה שאתם בסופו של דבר תיכנסו אליה, וזה גם יכול לתת לכם הרבה מאוד ביטחון לגבי העסקה. אז בואו נעבור ככה זריז, באמת על המפגשים, מה שלא עברנו. אז מפגש ראשון, מבוא כללי, דני, אתה רוצה ככה לעבור ככה בזריזות, לפני שאני אגיד על כל מה שמקבלים מעבר, ועל הבונוסים, וגם על הקורס מתנה, מה שאמרנו, הגרלה. אתה במיוט. נדבר על הבסיס, על ההבדלים בין התרבות, כמו שנגענו יותר לעומק, איך אפשר להתגבר עליהם, על איך להסתכל, ניגע בסוגי עסקאות, נדלן מסחרי, נדלן מגורים, נדלן בתים צמודי קרקע, קונדו, ככה לתת את הראייה הכללית הזאת, איך דיירים בדרך כלל מתנהלים, כל הנושא הזה, חוקי הגנת הדייר, חוקי הגנת האונר, כל מיני דברים שהם יותר כלליים פורסים על ארצות הברית באופן כללי, עם דגש על לעשות את ההבדלים בין ארצות הברית לישראל, להגיד הנה סוג של הבדל, הנה סוג של הבדל, הנה סוג של הבדל, כדי שלאנשים יהיה ברור וקצת סדר, מי משלם על מה, מי לוקח מה, מי אחריות של מה, נדבר, כאילו לתת תשתית כזאת כללית, ראייה כללית על כל הנושא הזה של נדלן, במובן הרחב של המילה, לא כל עסקה ועסקה ולא כל נישה ונישה, אבל לפחות שיהיה הבנה יותר טובה על עולם הנדלן האמריקאי וכל כל הדברים שבעצם חבויים בתוכו, ובעיקר לנסות להצביע על הבדלים משמעותיים בין ישראל לארצות הברית. במפגש השני נדבר על כל מה שקשור לנושא החברות, אני קורא לזה מהעשייה, זה תמיד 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 נושא שעולה, יש פה לפי דעתי הרבה מאוד פער בין ידע, הפחדה, ומה נכון בפועל, וזה בדיוק אחד המקומות שאני הולך להגיד לכם, אם אתם חושבים שאתם הולכים לקבל תשובה חד משמעית לגבי הנושא הזה, התשובה היא לא, אבל זה בדיוק המקום שאני רוצה לתת לכם ריאליטי צ'ק, תובנות, כיווני מחשבה, מה לשאול שמתייעצים עם עורך דין, מתי כן לשקול, מתי לא לשקול, דברים מהסוג הזה וכדומה. כדי להבין את העולם הזה, הנושא של חברות הוא נושא שמהניסיון שלי, שמו אותו על סוג, בארצות הברית וזה מחלחל לארץ, שמו אותו על סוג של מזבח, ואני לא חושב שזה נכון. יש בו הרבה פערים בין המזבח שעליו הוא יושב למציאות. אז צריך לעשות בו קצת סדר. ביטוחים דיברנו, ניכנס לעומק לכל מיני אספקטים של ביטוחים, שביטוחים של הנכס, אבל מסביב. לא רק הביטוח נכס עצמו, אלא גם דברים מסביב. איך לעשות את הניתוח עסקה בצורה טובה, בצורה ריאלית, בצורה נכונה,
ניתן את האקסל שלי כחלק מהבונוסים, האקסל שלי שהוא אפשר לקנות אותו אונליין, של ניתוח עסקה, אפילו אחד המנטורים האחרים קנה אותו ומשתמש בו, והוא גם כתב באיזה פורום, אני קניתי את האקסל של דני, וזה הדבר הכי טוב שקניתי בינתיים מבחינת אקסלים, ואני יודע שהוא כתב את זה שזה מה שהוא משתמש, אז אחד המנטורים האחרים אפילו משתמש בזה, אז זה בדיוק, זה אקסל שאם הולכים ללקחים של המשבר, זה אחד מהלקחים, ניתוח עסקה היה חובבני, עכשיו הוא הרבה פחות חובבני, הרבה יותר מקצועי, הרבה יותר ריאלי, הרבה יותר שורשי, וצריך להבין גם קונספטואלית איך לעבוד, האקסל זה בסך הכל כלי, זה בסך הכל תוכנה, אבל אם לא נדע איך לעבוד איתו בצורה נכונה, לא נפיק את המקסימום ממנו, אז יש את הנושא הזה, אז זה בעצם מה שאנחנו קוראים מפגשי הבסיס, אז יש לנו את האפשרות להתקדם למפגשים מתקדמים, ואנחנו לוקחים, אני לוקח את זה קצת לדברים שהם יותר בהתנהלות כעסק, ואני הולך לדבר על כל מיני מקורות שאני לאורך השנים אספתי אחד, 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 איך הם יכולים לעזור לכם להתגבר על בעיות, להתגבר על מכשולים, למצוא פתרונות. אני זוכר כל הזמן שחלק גדול מכם, אולי כולכם, יושבים בישראל וצריכים גישה לפתרונות ולריסורסס ומשאבים כדי להתגבר על בעיות, להתגבר על מצבים וכדומה. אני הולך לתת את כל הכלים שאני אספתי לאורך השנים כדי שתוכלו להשתמש בהם, חלקם הם בין דברים שהעלות שלהם היא אפסית לבין דברים שהעלות שלהם היא מינימלית, הכל כדי שיהיה לכם את ה... ואיך אתם גם יכולים להשתמש בהם כדי לעזור לכם להתקדם. עוד פעם, אתם עסק, העסק שלכם הוא, גם אם אתם רוצים לזוז ממנו למספר רב של נכסים, זה רלוונטי, וגם אם אתם רוצים לזוז ממנו להתקדם איזה משהו לעסק של ללוות משקיעים, זה גם יכול להתאים, וגם אם זה גם חלק מהדברים, תוכלו לקחת ולהשתמש במקומות אחרים בחיים שלכם, בצד העסקי של החיים. חוץ מזה, במפגש השישי אנחנו נדבר בעיקר על דברים שאני קורא להם הכוחות המנטליים, והכוחות השרירים המנטליים, ואיך, על מה לשים לב, על מה להתמקד כבן אדם, פחות ככלי תוכנה, פחות כפתרונות, אלא משהו קצת יותר, קצת מוטיביישנל, קצת פותח ראש, קצת עושה סדר בכל מיני דברים. כל זה, המפגש הזה, הוא נאסף אחרי מהתבוננות מהצד של 16 שנים של ליווי משקיעים, ולראות איך דברים מסוימים חוזרים על עצמם ומביאים לסוג של כישלון, לא תמיד כישלון אלא אי הצלחה, אי הצלחה זה נעשה אבל מה שנקרא הצלחה קלה, אני רוצה שתיקחו את זה מעבר להצלחה קלה. פרק שביעי אנחנו נדבר על טעויות, איך להימנע מטעויות, מאיזה טעויות להימנע, איפה נקודות כשל קלאסיות, איך להימנע מקבלת החלטות שקויה וכדומה, אנחנו ניגע בהמון המון דברים שיעזרו לכם מראש להימנע ולהיכנס למצבים, זה הדבר הכי טוב, ככל שאנחנו נהיה במקום שנמנעים מסיטואציה, יותר קל להימנע, יותר קל מלתקן אחרי, כמעט תמיד, אז בואו ננסה להימנע ולהראות לכם את הדברים האלו, והדבר האחרון, המפגש האחרון, זה מה שדיברנו, כל הנושא של מפגש המחירה, איזה דברים נכון לעשות, אפשר לעשות, כדי למקסם את המחירה. דרך אגב, אני אגיד לכם משהו חשוב בנושא הזה. אם אני מבין ומודע שסוכן, הסלרס אייג'נט, הסוכן של המחירה, מראש סביר להניח שהוא פונקציה חלשה, ככל שאני ידע יותר טוב מה צריך לעשות, וידע לדרוש את זה, ולשאול את זה, ולבקש את זה, בסופו של דבר, גם אם המידע הזה בא ממני, אני ארוויח מזה. הנכס הוא שלי, הוא לא שלו. אז גם לבוא עם הכלים האלו ולהשתמש עם סוכן של מחירה, אם הוא טוב, נחזק אותו עוד יותר. אם הוא חלש, על אחת כמה וכמה. אם נעשה את זה לבד, על אחת כמה וכמה וכמה. אז הפרק הזה, הוא יביא לכם כלים שיעזרו לכם למכור, לא משנה מאיזה סיטואציה. כי מהניסיון שלי, רוב הכלים, ודרך אגב, הכלים האלו הם חלקם מה זה פשוטים ומה זה לא מסובכים ומה זה לא מורכבים,
אבל אם לא מודעים, ואם לא מבינים, ואם לא חושבים על זה, הם לא יקרו. זאת אומרת, יהיה פה סודות קלים, אבל משמעותיים. אוקיי? זה הפרק הזה של המחירה. זהו, זה הדברים שאנחנו הולכים לדבר עליהם. ליאור, אני חושב שאתה במיוחד. כן, אוקיי. אוקיי, נעבור קצת לדברים הטכניים. דבר יש מפגשים. יש לכם פה בדף של דני את הלוח של המפגשים. מפגש ראשון, 7 לאפריל. עשינו את זה בצורה נוחה, שכל שבוע, באותו יום, באותו שעה, יש את המפגש. סך הכל התוכנית היא במשך חודשיים. עכשיו, מתנה מאיתנו, דבר ראשון, אתם יכולים פה לראות סרטונים של דני וכולי, מתנה מאיתנו, בתקופה של המנטורינג, אתם מקבלים מנוי ריל סמארט בשווי של מעל 2,000 שקלים, ומה זה המנוי הזה? בואו נעבור איתכם על זה. דבר ראשון, יש לכם גישה לאנציקלופדיית הנדלן. אתם יודעים שהפורום שלנו הוא כבר מעל 3 שנים, וכל הפוסטים הכי טובים למעשה בכל נושא, הצטרפו לתוך אנציקלופדיה, ויש לכם את הגישה לאנציקלופדיה הזאת. זאת אומרת, אם אתם קופצים למים ורוצים ללמוד נדלן ומחפשים איזשהו מונח מסוים, יש לכם את זה שם. מעבר לזה, מעל 500 קבצי נדלן, אקסלים, קבצים לפתיחת חברה, פרזנטציות, מסמכים של עורכי דין וכולי, יש לכם גישה למאגר הזה שבאתר, אתם מקבלים את זה מתנה כחלק מההצטרפות לתוכנית. מחשבונים אונליין, עשרות סרטוני וידאו במפגשים שהיו לנו בארץ, וגם בפאנל מומחי הנדלן שגם דני התראיין שם, ראיון C של 3 שעות, שראיון מאוד מלא שמספר את הסיפור של דני והמלצות של דני, זירת השקעות שאתם יכולים לפרסם שם נכסים, תוכן, כל התוכן, אם אתם, יש לכם שפה אחרת שאתם דוברים יותר טוב, רוסית, ערבית וכולי, כל התוכן שלנו באתר מתורגם לכל השפות האלה. עכשיו, בואו נסביר לכם עוד קצת, פה אתם יכולים לראות בדף של המנטור מיינד עוד הסבר מה שאמרנו, איך בנויים השיעורים. עכשיו, מה קורה אם פספסתם מפגש? כל המפגשים מוקלטים. עכשיו, בונוס נוסף שאנחנו מביאים לכם, ברגע שאתם מצטרפים רק רגע, הבטרי שלי משום מה, למרות ש... יצא לי, שלא יסגר לי, רגע. אוקיי, הצלתי את המחשב, בסדר גמור, סליחה. אם אתם מפספסים שיעור וכולי, יש לכם הקלטות של המפגשים, ובונוס שאנחנו נותנים לכם היום, זה גישה, למשל אם אתם מתלבטים, אתם אומרים, אוקיי, טל הוא מומחה בזה, והאור היא יותר התחלה וזה, ונראו יותר פליפים, ברגע שאתם מצטרפים למפגש של דני, אנחנו מביאים לכם גישה להקלטות של כולם, ככה שאתם לא צריכים לחשוש שפספסתם איזשהו משהו, ואתם תקבלו את הגישה להקלטות בכל התקופה שאתם חברים בתוכנית המנטור מיינד. מה קורה אם מפגש משתנה או מתבטל, כל הדברים האלה מתעדכנים בצורה אוטומטית בתוך לוח המפגשים, אז אין לכם מה לחשוש. עכשיו בואו אני רוצה קצת לעבור איתכם פה על התפריט שבאתר, תחת לימוד מנטור מיינד, יש לכם פה את הדף הסבר הזה על תוכנית המנטור מיינד, לוח המפגשים, כל מיני כתבות וכולי שקשורים למנטור מיינד, ויש לכם פה את פורום התמיכה. פורום התמיכה, אתם יכולים לראות, פורום התמיכה סגור לחברי הגרעין, מי שחבר גרעין בכל מסלול, ואתם יכולים לראות פה, למשל של טל לוי, עדכון על הקלטות, סשן, שיעורי בית, משימות, הכל עולה פה, אורקי צ'ין, ניר, ואתם גם בתור בונוס עכשיו בהשקה, בתוכנית הראשונה של דני, אנחנו מביאים לכם גישה למעשה לשאול שאלות את כל המנטורים. זאת אומרת, אם אתם רוצים לשאול משהו ספציפי לניר או לטל וכולי, זה גם להוריד עומס מהמנטורים, וגם שיהיה לכם דייברסיפיקציה, יש לכם גישה, לכל פורום התמיכה. זאת אומרת, אם אתם תקועים באיזשהו
פליפ, שאלתם את המרצה, הוא קצת עמוס, הוא לא מכיר את האזור הספציפי, אני לא יודע, אתם באפסטייט ניו יורק וטל מתמחה שם, אתם מקבלים את הגישה הזאת, שזה עוד בונוס שאנחנו מביאים לכם. עכשיו, בהשקה. עכשיו, המטרה שלנו בכל הדבר הזה, אנחנו רוצים לסגור כיתה, יש לנו עוד שתי מקומות אחרונים שאנחנו רוצים לסגור כיתה, בגלל זה אנחנו נותנים לתלמיד הבא שעכשיו מצטרף כחבר גרעין, יש לנו קורס שעבדנו עליו מעל שנה עם אור ויניב, ביקשתי אישור מיוחד, ויש לכם פה מתנה נוספת בשווי יותר מהמסלול, עוד מעט נגיע למחירים, השווי של הקורס הזה הוא יותר מהעלות של כל המסלול של המנטורים, ויש בו 20 מודולים, מעל 60 סרטונים של קורס שמקיף, יש לכם פה פרופיל של משקיע, בחירת שוק להשקעה, חקירה מעמיקה של השוק, הקמת אופרציה, אול סיילינג, זילו, חקירת נכס ואזור, מציאת עסקאות, תהליך רכישה, מסע ומתן, עבודה מול קבלנים, שיפוץ, פוקוס על פליפ, ניהול סיכונים, ביטוח וחוזים, ניהול השקעה על ידי חברות ניהול, מחירה, חשיבות המינוף ובונוס של ניהול עצמי של נכסים. המחיר הרגיל של הקורס הזה זה 7,500, כרגע זה במחיר השקה של 2,500 שקלים, ואנחנו יכולים לתת את זה רק למישהו אחד, זאת אומרת המצטרף הבא שמצטרף למסלול הגרעין, יקבל את הקורס הזה במתנה, ואנחנו רוצים גם להסביר לכם את ההבדל בין חברי גרעין לצופים, זאת אומרת, בשביל זה אנחנו גם עוד שנייה נגיע לתמחור, יש תמחור גם מיוחד במחיר השקה, צופים משלמים חצי מחיר מהחברי גרעין. חברי גרעין מקבלים את כל הבונוסים שאמרתי לכם, את המנוי באתר, הראשון גם שירשם למלא את המקום הרביעי, יקבל גם את הקורס מתנה, הם משתפים מצלמות, הם מקבלים את החוויה המלאה, זאת אומרת את כל המנטורינג המלא, ואתם יכולים לראות פה את כל הדברים שהם מקבלים למעשה, כל הקבצים, חבילת הבונוסים, הקלטות, כל מה שאמרנו, אבל יש לכם גם אפשרות להצטרף בחצי מחיר, שעוד מעט נגיד לכם את המחיר המיוחד שלכם, בתור צופים, צופים אקטיביים, שזה כמו מה שאתם היום, שאלתם שאלה, דני, בין לבין, בין הלימוד, בין הקטעים השונים של השיעור, נכנס לשאלות, ויכול לבוא ולענות פה על השאלות שלכם. אני רואה כבר שמטר מרגלית שאל שאלה מאוד ספציפית, על יתרונות של מימון של פרטיים מול LLC. היום אנחנו במפגש היכרות, אני לא יודע אם רלוונטי לענות לשאלות כל כך ספציפיות, אם דני ירצה בסופו של דבר להתייחס לזה, אז נוכל להתייחס לזה, אחרי שאני אסביר לכם פה איך הם מצטרפים. עכשיו פה למסלול הזה של הצופים יש לנו מגבלה, כרגע שמנו מגבלה של 10 ובמנטורינג עצמו מגבלה של 5, אוקיי? אז פה זה עוד פעם הבונוסים שאתם מקבלים, את ההקלטות של כל המנטורים, מאגר של הקבצי נדלן, דני גם אמר שאתם מקבלים את האקסל המיוחד שלו שבדרך כלל עולה כסף, תקבלו את זה בתור החברי גרעין, האנציקלופדית הנדלן, זירת המחירה, ראיונות, כל הראיונות שלנו בכל המפגשים שלנו שהיו בתשלום, הבאנו צלם מקצועי, ערכנו, העלינו לאתר, באופן כללי החבילה כזאת של הרצאות עולה 200 דולר, אתם מקבלים את זה במתנה, את החבילה של ההקלטות, ויש לנו רשימה גדולה של שירותים שאתם מקבלים עליהם הנחות, פתיחת חשבון בנק, פתיחת LLC, וכולי, זאת אומרת כל הדברים האלה אתם מקבלים גם כן הנחות מיוחדות. עכשיו בואו נגיע לתשלום, אתם נכנסים פה ללימוד, מנטור מיינד, עלויות, אז המחיר הרגיל של המסלול הזה הוא 4,000 שקלים למסלול הבסיס, 4 מפגשים, ו-4,000 שקלים למסלול המתקדם, מי שזה מתומחר, מחיר שעת מנטורינג רגילה היא 500 שקלים, אנחנו עשינו סקר בפורום, שאלנו את החבר'ה כמה נראה להם שמחיר סביר שהם היו מוכנים לשלם לשעת ייעוץ של מנטור מקצועי,
חלק אמרו 2,000 שקל, חלק אמרו 1,000 שקל, הממוצע היה בערך 500 שקלים בשביל להנגיש את זה לכלל הציבור, אז זה המחיר הרגיל שלנו, ביססנו את המחיר הרגיל שלנו, הוא לפי ה-500 שקלים, ובמידה ולוקחים את המסלול הבסיס פלוס המתקדם, זה יורד ל-450 שקלים לשעת מנטורינג, זאת אומרת 7,200 שקלים למסלול. וכאמור לצופים האקטיביים, המחיר יורד לחצי, ל-250 שקלים לשעה, אם בוחרים רק אחד מהמסלולים בסיס או מתקדם, ואם בוחרים את שתי המסלולים זה יורד ל-200 שקלים לשעה. ועכשיו יש לנו ספשייל לוובינר, לחבר'ה שנמצאים פה, ועוד פעם, זה היה מוגבל לשלושה הראשונים, אלה כבר הצטרפו, אבל אנחנו עדיין ניתן את זה גם לחברים הבאים, בגלל שאתם כבר פה, שיסגרו את המסלול. מחיר שעת מנטורינג, סך הכל 175 שקלים, שזה מוריד את מחיר חבילת הבסיס ל-1,400 שקלים, ומחיר חבילה מתקדמת ל-1,400 שקלים, ובמידה ואתם רוכשים את שתיהם ביחד, סך הכל המחיר הוא 2,400 שקלים, זה מוריד את שעת המנטורינג ל-150 שקלים בלבד לשעה, שזה בערך, לא יודע, $30, שזה מצחיק, ואם אתם צופים, זה חצי מזה. מחיר שעת מנטורינג יורד ל-75 שקלים. אז כמו שאתם רואים, הנגשנו לכם את התוכנית כמה שיותר, גם לכל כיס, גם בתקופת הקורונה, באמת המסלול נגיש ביותר לכל כיס, ולגבי מדיניות ביטולים, המדיניות הרגילה היא בהתראה מראש של שבועיים החזר כספי מלא, שבוע לפני התוכנית 90%, כרגע עשינו את זה בתקופת ההשקה וגם עם כל הקורונה וכולי, הרבה חבר'ה בבית, אנחנו באמת רוצים לעזור לכם, יש לכם החזר כספי מלא אפילו אחרי המפגש הראשון. כמובן שאם אתם חושבים רק להיכנס למפגש הראשון ולצאת אחר כך, חבל לבזבז את הזמן לנו ולדן, כי החוויה היא בסופו של דבר שכן יהיו מתלמדים 5 חברים, אנחנו מכניסים אתכם על חשבון אנשים אחרים שאנחנו אומרים להם לא, אחרי המפגש היכרות הזה, אני בטוח שיהיה הרבה חבר'ה שירצו להצטרף, אז אנחנו אומרים, אנחנו מכניסים אתכם על חשבון אנשים אחרים, אבל אם באמת אתם לא מרוצים וזה לא מה שציפיתם אחרי המפגש הראשון, תקבלו החזר כספי מלא, ואחרי המפגש השני אפילו 85% מהתוכנית בסיס, והחזר מלא על התוכנית המתקדמת, וזה באמת כי אנחנו מבינים שזו תוכנית חדשה לכם, ואתם עוד לא יודעים כל כך למה לצפות, אז אל תחששו להצטרף, אוקיי? אנחנו פה במטרה שתהיו מרוצים, המחירים האלה הם זניחים, זה מחיר לטכנולוגיה, מחיר לזמן, באמת זה עכשיו בספשייל זה ממש לחסות עלויות, כמו שאתם יודעים, כל הטכנולוגיה, הזמן שלנו, המיילינג, תוכנות הדיבור, האונליין, הריקורדינג, האדיטינג, זה עובר אחר כך לאורך מקצועי שעורך את הוידאו, להעלות את זה לאתר, תוכנת המערכת שבאתר, כל הדברים האלה עולים כסף, הזמן של דני עולה כסף, מן הסתם, אז המחירים האלה באמת זה לחסות עלויות. אז זהו, אתם מוזמנים לבוא ולפנות, למלא את הטופס פה בדף, מי שמתעניין, או לפנות ישירות אלינו, וכאמור הקורס הזה יינתן לראשון במתנה, קורס שכרגע הוא במחיר השקה של 2,500 שקלים, שזה יותר מעלות המנטורים, שהיא 2,400 שקלים. אז אתם מקבלים את זה במתנה. וזהו, עכשיו דני, לפני שאנחנו מסיימים, בוא נראה, מטר מרגלית, אם אני מעוניין רק בקורס המתקדם, מה העלות שלי? אם אתה מעוניין רק בקורס המתקדם, 1,400 שקלים, כמובן שלא נוכל לתת את הקורס מתנה, הקורס מתנה הוא למי שלוקח את המסלול המלא, אבל אתה יכול להצטרף למסלול המתקדם בעלות של 1,400 שקלים, וגם יש פה שאלה על יתרונות של מימון של פרטיים לעומת LLC, דני אתה תרצה להתייחס לזה? אני יכול להגיד משהו לפני זה? כמובן. שני דברים, א', בשורות טובות, אשתי בסופר, יש נייר טואלט. וואו, מדהים, כן. אפשר לשלם בנייר טואלט דרך אגב, אנחנו מקבלים נייר טואלט, זה ניירות ערך, זה רק עולה. אמנם רק אריזה אחת בטריידר ג'ו, זה לא קוסטקו,
אבל זה בסדר, ואנחנו לא במצוקה, אבל הבנו שזה באיזשהו שלב באופן טבעי זה ייגמר. אז יש כמה שאלות. אתה יכול לספר, להסביר, לא יודע, מעניין אותי הסוגיה, למה דווקא נייר טואלט כל כך נחוץ בזמן, אתה יודע, שאנשים צריכים אוכל, צריכים חומרי חיטוי, כאילו אולי הם נהיים מנוזלים מהקורונה? זה, אתה יודע, זה כאילו, כולם, זה מין לופ, יצר מין לופ כזה. לא, הנייר טואלט חוסם קורונה, הם עוטפים את עצמם בנייר טואלט. מישהו התחיל עם זה ואמר, ואז התחילו לראות, וכאילו זה נוצר כזה מין כדור שלג כזה, שאף אחד לא יודע, אבל... אבל תראה, גם אני לפני 10 ימים אמרתי לאשתי, את בשאננות, כי אני לא יודע לאן אנחנו הולכים, הבית במילא צריך ללכת לעשות קניות, יש איזה סוג של שאננות שלך, שאת כל מיני אומרת, לא, וכולם משתגעו, אבל מה אכפת לי שכולם משתגעו, אני, יש לי פה ילד, הוא יגיד לי, אבא נראה ולא יהיה לי אוכל כי המדפים ריקים, זה בעיה. אז אני צריך שתצאי משעננות, ואל תלחמי ושכולם ישתגעו, כי זה לא משנה, אני בסוף יש לי פה ילד שאני צריך להכין, וזה הדבר הכי חשוב. אז היא התאפסה על עצמה, אבל בואו נחזור רגע לזה, אני גם מנסה לעלות על השאלה, אבל אני רוצה להגיד עוד דבר אחד ליאור, לגבי הקורס. אתה ואני אף פעם לא דיברנו על זה. שעת ייעוץ שלי היא $250. שעת ייעוץ. ככה אני מוכר, שמוכר לי, אני נותן על זה הנחה, אם מישהו קונה 5 שעות ומעלה, מקבל על זה הנחה, ואני גובה את השלום מראש, אני לא עושה שעות ייעוץ של כל מי שרוצה ייעוץ, משלם מראש, ואז יש את הייעוץ, אז אני רק אומר ש, אתה יודע, כשאתה מראה את המחירים האלו, אני קצת עם צמרמורת, אבל זה בסדר, אני מבין שזה... תקפצו על זה, חברים, זה משהו שבאמת פה, זה לא קיים דברים כאלה. זאת אומרת, וזה לא שזה מחיר זול, לפעמים אנשים חושבים, אוקיי, אני אשלם 50,000 שקל, האיכות, חבר'ה, אין פה שום הנחה באיכות, אנחנו לוקחים את זה בצורה הכי רצינית, הכי מקצועית, אנחנו לא חוסכים בשום דבר ממכם, כמו שאתם רואים, רק הדברים מסביב, רק שיעור אחד מכל הדברים האלה, תלמדו על ביטוחים, תלמדו איך למכור נכס, שווה לכם את הייעוץ הזה, ייעוץ אישי עם דני, הייתם רוצים למכור נכס, הייתם מתקשרים לדני, משלמים לו $250 לשעה ראשונה, רק בשביל שהוא יגיד לכם, אוקיי, תעשו כך וכך בשביל לצאת מהברוך, או למכור את הנכס, פה אתם מקבלים מסלול שלם, וכל הבונוסים, והקורס מתנה, וההקלטות, וכל הדברים האלה, זה באמת, אתם רואים פה, אנחנו לא מתעשרים מהדבר הזה, זה באמת פה להנגיש לכם, לתת לכם עזרה, אנחנו פורום שמההתחלה שמנו דגש, אתם רואים, אני מקבל, יש לי איזה 300 פוסטים בהמתנה, למכור נכס פה, לעשות זה, כל קופץ פה, קופץ שם, אנחנו מאוד מסננים, אנחנו מאוד מקפידים, שזה יהיה פורום איכותי ופורום לימודי, וככה גם התוכניות שלנו, ואנחנו גם פורום של העם, אנחנו לא באים פה לבוא ולהתעשר על חשבונכם, באמת, כן. אתם רואים שפה, אם לא חבר גרעין, יש לכם אפשרות של צופה, זאת אומרת, לרדת מזה, זה ממש לשלם לכם, בשביל שתבוא ותיהנו מהתכנים האלה. זה יהיה השלב הבא. כאילו, בואו תיקחו את החולצה שלי. הרעיון של הצופה, שלא דיברנו עליו בהתחלה, לפי דעתי פגז של דבר, כרעיון. אני, דרך אגב, אני מאוד אתבאס אם אנשים יוכלו לצופה, כי אז זה אומר שאני עומד מול כיתה שקטה, אבל זה בסדר, אבל זה כרעיון, זה ממש רעיון יפה לפי דעתי, זה נותן, מנגיש עוד יותר, כל הכבוד. תראה, עכשיו המסלול האחרון של ניר, כל ה... זה נותן גם עוד אפשרות, אני אגיד לכם, פנתה אליי מישהי במסלול של ניר, ואמרה, אני מתביישת, אני לא רוצה מצלמה, אני לא זה. התאים לה צופה, אפילו לא בגלל המחיר, היא רוצה לצפות ולשאול שאלות, אוקיי, סבבה לגמרי. מצד שני, יש חבר'ה שהם נגיד יותר אקטיביים ויותר רוצים לבוא ולקבל את הייעוץ היותר אישי, כי אני רוצה להדגיש, וגם אנשים שאלו אותנו אחר כך, אמרו למה פחות מתייחסים אליי בתור צופה? צופה זה צופה, אוקיי? אתם יכולים לשאול שאלות, הנה עכשיו קפץ פה עוד פעם, דני, מתי שהוא יראה את השאלות, ומתי שיש לו זמן בין לבין, הוא יבוא. הנה,
ליאור, האם 2,400 שקלים כולל הכל? כולל הכל, כולל אפילו משלוח עד הבית, כולל חיתוי נגד קורונה, כולל גליל נייר טואלט. אנשים לא מאמינים שהמחיר הזה כולל הכל. זה כולל הכל. ואם אתה, עומר שאל, ואם אתה גם תהיה הרביעי שמצטרף, אתה אפילו מקבל את הקורס מתנה. אז כן. שים אותי צופה רביעי, דני אלוף. אוקיי, בסדר גמור. יאללה. אני לא רואה את זה דרך אגב. אני לא, אני רק... הקדימות שלכם תהיה לפי, יש את הטופס בדף של דני, אז באמת, מי ש... ייכנס ראשון, יקבל את המקום, ואני מזכיר לכם, סך הכל, 5 מקומות, שכבר יותר מחצי נתפס, זה מה שיש, אוקיי? בתור חברי גרעין. השאר זה צופים. אוקיי, הנה, אומר, מתאים לי 2,400, אוקיי. אז אומר, כבר ראשון, מן הסתם, בסופו של דבר, מי שיתפוס פיזית, נשלח קישור לתשלום, מי שיתפוס פיזית, יתפוס. וזהו, חברים. דני, אתה רוצה לענות על השאלה? מה הייתה השאלה? רגע, איפה זה? בואו נחפש בין השאלות. אוקיי, מטר שואל, אשמח לקבל למייל מחירון לצופים אקטיביים. אוקיי, אין בעיה, נשלח לך את הקישור, הכל נמצא באתר, תחת לימוד, מנטור מיינד מחירים, אין בעיה גם לשלוח לך את זה. מועדי הרשמה, מועדי הרשמה, זה פשוט ברגע ש... ממלאים את הכיתה, השיעור הראשון מתחיל בשביעי לאפריל, אז מי שבאמת תופס יהיה כבר חבר גרעין. שאלה לגבי עלויות, כן יובל, אתה יכול לשאול, כתבת אפשר לשאול שאלה לגבי עלויות, כמובן זה היה ב-3.325 לפני 7 דקות, אני מאמין שכבר דיברתי על העלויות, אין בעיה, אתם מוזמנים, יותר ממוזמנים למלא את הדף שאלון, ונחזור אליכם, אתם רוצים לשלוח הודעה במסנג'ר, גם אין בעיה, פשוט מי שממלא את השאלון, אנחנו רואים בדיוק את הזמן, בשביל לדעת מי שפנה ראשון, בשביל לשמור לו, לתת לו סיכוי ראשון לבוא ולתפוס את המקום. מטר מרגלית שאל, לגבי מימון בין פרטיים ל-LLC, היתרונות לכאן ולכאן, אם אתה רוצה להתייחס לזה דני? מימון בין... ההבדל למעשה יתרונות בין מימון פרטי, שאתה למעשה פונה לבנק, מן הסתם ריביות ברגע שאתה פונה ישירות לבנק מאשר לחברה, הריביות של הרוב ייתנו לך הן יותר טובות, אבל מימון פרטי זה אומר שאתה צריך להיות אמריקאי, עם סושיאל, עם קרדיט, עם אינקאם, בוא נעשה בזה טיפה סדר, אני יוצא מנקודת ההנחה שאנחנו מדברים פה על rental property ולא flip, זה קצת כללי משחק אחרים, המערכת הבנקאית מתחלקת למשכנתאות קונבנציונליות ולא קונבנציונליות, או conforming and non-conforming, זו המילה הנכונה, הכוונה היא שרוב המשכנתאות האמריקאיות למישהו שקונה את הבית שלו, את הבית שלו לגור, או אני קונה בית להשכרה, זה נכנס תחת הקטגוריה כבן אדם, לא כחברה, נכנס תחת המושג הזה קונבנציונלי, או conforming, זה המושג המדויק, ואז כל כללי החיתום הם בהתאם, כמובן שיש גם הבדלים בין rental property ל-primary residence, אבל כללי החיתום הם ברורים, תנאי המשכנתא הם בדרך כלל מאוד פשוטים, מאוד קלים, והכי אטרקטיביים. זאת אומרת, כל עוד אני נופל במשבצת של ה-conforming, התנאים שלו יהיו, בואו עזבו רגע את ה-primary residence, זה מישהו שקונה את הבית שלו למגורים, בואו נשים את זה רגע קצת, כי זה לא רלוונטי לדיון שלנו, אבל התנאים שלו יהיו, סביר להניח, בצורה הכי טובה, הוא יקבל את כל הפרקס הכי טובים שאפשר, ריבית הכי נמוכה, down payment הכי, יחסית ריבית נמוכה, יחסית down payment נמוך, יחסית תנאי משכנתא ארוכים 30 שנה וריבית קבועה וכדומה, זאת אומרת זה המשכנתא הכי פופולרית נקרא לזה, והכי, דרך אגב, המשכנתא הקונפורמינג הפשוטה, אחד הדברים שאני נורא אוהב בה, היא נורא פשוטה, היא לא מסובכת, קל להבין אותה, 30 שנה, הנה הריבית, הנה ה-down payment, גמרנו,
לא צריך להתחיל פה בכל מיני תרגילים יצירתיים שאפשר לעשות, אבל זה לפעמים הפשטות יש בה משהו נורא נוח, ואפילו מנטרל אי ודאויות. ברגע שאני זז מהמשבצת הזאת שנקראת conforming, ואני רוצה ללכת למשהו אחר, בוא, אני אגיד ככה, הבנקים הקונפורמינג לא מוכן לתת משכנתאות ב-99.7% מהמקרים ל-entities. הם רוצים בן אדם, אני מדבר על residential properties מ-1 עד 4 יחידות, מבית צמוד קרקע עד מה שנקרא 4-plex. כל מה שהוא נמצא בקטגוריות ה-5 יחידות, 5-plex ומעלה, זה קטגוריית הלוואות אחרת לגמרי, זה לא conforming, זה commercial lending. אז בתוך העולם של residential lending, הבנק לא מוכן לתת משכנתאות לאנטיטי. נקודה. קודם כל זה לא קיים. בסדר? ב-99.7% מהמקרים זה לא קיים. זה כן קיים, וזה מקרים אחרים. ברגע שאני זז מהמשבצת הזאת, כי אני רוצה לקבל את זה כ-LLC, אוקיי? אז אני אומר שאני צריך lenders שמוכנים להתעסק עם ה-non-conforming, עם ה-LLC, ואוטומטית אני הולך לקבל פנלטי. מה זה הפנלטי במרכאות? אני אצטרך לשים כנראה הון עצמי יותר גבוה, במקום 20%, או לא יודע מה, כמה שאני יוכל לקבל כישראלי, עכשיו אני צריך לשים יותר גבוה. סביר להניח. כל מקרה לגופו וכל בנק לגופו, אבל סביר להניח. הריבית, סביר להניח תהיה טיפה יותר גבוהה. האורך חיי המשכנתא יהיה שונה. זאת אומרת, ברגע שאני זז מבן אדם פרטי, בקונפורמינג, לכל משהו שהוא לא קונפורמינג, כגון LLC, אני הולך לשלם מחיר מסוים בתנאים של המשכנתא. זה לא בלתי אפשרי, רק צריך להבין, זה הולך להיות פחות אטרקטיבי, לכן, מי שנמצא בקטגוריה שהוא יכול לקבל את המשכנתא, הקונפורמינג, אני בהחלט ממליץ, כי זה מצטבר תנאים, סדרה של תנאים לא פחות טובים, גם ככה בעסקאות שאנחנו רוצים למקסם אותם. מי שאין לו ברירה, אין לו ברירה, אז הוא צריך לפעול. אז התשובה הפשוטה היא שכל פעם שאנחנו נזוז מהמשבצת של הקונפורמינג, זה אומר מחיר מסוים שאנחנו הולכים לשלם. אם זה בריבית, אם זה בדאון פיימנט, אם זה בתנאים וכדומה, ואז צריך לחשוב איזה תנאים, בין סט התנאים שאני יכול לקבל פה לסט התנאים שאני מקבל פה, בכל אחד מהם, האם כדאי? האם זה נכון שלא ללכת ל-LLC, הלוואות ל-LLC? לא, זה לא נכון. זה עוד פעם, אחד מול השני, האם שניהם נגישים, מה כדאי. יפה. אוקיי, אז יש לנו פה עוד כמה תגובות. יובל שלח שתי שימני שאלה. בואו נראה רגע, שלא פספסנו פה שאלה מיובל. רגע. אוקיי, יובל אומר, אני מעוניין לשאול לשמונה מפגשים. מה זה? יובל אומר, אני מעוניין להירשם לשמונה מפגשים, 4 בסיס ו-4 מתקדמים בתור צופה, הרשמה במחיר של 1,400 שקלים, תסגר ברגע שירשמו 20 חבר'ה, לא, אוקיי, אנחנו לא מחכים לזה, אתה נרשם, אתה הצטרפת. ליאור, איך נרשמים? עומר, תמלא את הטופס שבדף של דני, ואנחנו נשלח אליך קישור לתשלום, וזהו, והצטרפת. מטר מרגלית אומר, אני לוקח את הקורס רק אם דני יוביל זאת. כן, דני מוביל זאת. אתה מוביל את המסלול שלך? ליאור לא נתן לי פטור עדיין. מה? אני אומר, ליאור לא נתן לי עדיין פטור לא להוביל. אלא אם כן איזה רובוט, לא יודע, זה. עוד לא הגענו לזה. אתה רוצה לשמוע את האמת? יש רובוט שקוראים לו דני, דני בוט, אמיתי, בנדלן. באמת? לא, לא במקרה, בגללי, כן. אוקיי, אבל זה לא הדני, זה הדני האמיתי. זה לא, זה עדיין, תראה, be careful what you wish for, אבל יש, בגלל שאני מעורב בחברה טכנולוגית שמתעסקת בנדלן, אחד מהדברים שבנו זה בוט, ולבוט קוראים דני בוט, כי הוא הכל בה... בהשראה שלי, אבל זה וזה המדינה שלי. הבנתי. יש בוט, אתה יודע, גם אותי זה מצחיק להגיד את זה אפילו, אבל יש בוט שקוראים לו דני בוט, והוא מבוסס על הידע שלי, ואתה יודע, זה... אתה רוצה לספר לנו קצת על המיזם הזה? מה זה? אתה רוצה לספר לנו בכמה מילים על מה זה? בטח.
המיזם הזה, מיזם, אני פנו אליי לפני קצת יותר משנה, מישהי פנתה אליי מהארץ, אמרה, תקשיב, איך זה יכול להיות? כל העולם הנדל"ן עם כל כך הרבה מידע, כל כך הרבה דאטה, אני רוצה לעזור למשקיעים שלי לקנות נכסים, אין לי מושג לאיפה ללכת, מה אני... ואז היא אומרת, איך יכול להיות שאם אני מרגישה שאין לי מושג, אני רוצה לעשות החלטות יותר מבוססות דאטה, ופחות מבוססות הבן אדם המקומי, הרילטור המקומי. אני, ולמה זה לא קורה? ומשם אנחנו התחלנו להתפתח ולהתגלגל, ואנחנו עדיין עובדים על זה, ליצור מערכת שהיא בעצם לוקחת ביג דאטה, ועושה ניתוחים, ובעצם מציפה עסקאות אטרקטיביות, והגישה היא שיותר לשים מה שנקרא בנדל"ן או בחיים, הרבה פעמים אומרים, יש שילוב של ארט וסיינס, נכון? אומנות ומדע. ובעצם להגיד, יותר לשים דגש על המדע ועל הנתונים ולא על האומנות, לא לנטרל את זה לגמרי, אבל לשים פה יותר משקל מצד אחד, ומצד שני, הגישה היא לא, הגישה שאנחנו הולכים איתה היא בוא לא נחפש את השוק, בוא נחפש את העסקה, מה שנקרא bottom up, זאת אומרת אני כמשקיע צריך להיות מסוגל על כל, לראות את כל ארצות הברית ולמצוא עסקאות טובות בכל ארצות הברית. היום הפעילות שלנו כמשקיעי נדל"ן היא בוא נלך לפילדלפיה, אתה יודע מה, איפה רוב הישראלים? בקליבלנד, למה בקליבלנד? כי אני חושב שבקליבלנד יש סוג של עדר, זה דעתי. אני מקווה שאני לא פוגע באף אחד, אבל אני חושב שהרבה אנשים הלכו לקליבלנד כי חבר הלך, כי זה לא באמת נעשה פה, אני לא מאמין, או אולי אני טועה, שמישהו עשה פה עבודת עומק, לא למה לא קליבלנד, אלא אולי חוץ מקליבלנד יש עוד שלושה אזורים בארצות הברית שיכולים להיות שווה ערך מהרבה בחינות ויותר טובים מבחינות אחרות, אבל זה דורש זמן, זה דורש מאמץ. אז הגישה אומרת בואו נסתכל על ארצות הברית, בואו ננתח עסקאות בצורה כזאת שכשמישהו רוצה להשקיע הוא לא מסתכל על קליבלנד, הוא מסתכל על ארצות הברית ואומר הנה עסקה טובה, והנה עסקה טובה, ובכלל במקומות, במקומות שונים. אז זה תוקף את כל הרעיון הזה של נדל"ן מכיוון של להסתכל על כל ארצות הברית, אבל מלחפש את העסקאות ולא לחפש את השווקים, כמובן בתוך פרמטרים מסוימים, והפרמטרים האלה הם גם פרמטרים של כל אחד, כבן אדם, כל אחד עם העדפות שלו, וגם פרמטרים של לא נשקיע אנרגיה לאתר עסקאות, במידל איווה, בבית שאין שם שוק, אז אנחנו גם נדע לפטרלים כאלו החוצה. אז כן, שם זה עובד, הולך קשה, אני כסטארט-אפ, כסטארט-אפ, הולך קשה לעשות את זה, להוציא את זה, לעשות אפיון, אני אומר לכם פה ככה בקלות את משהו שאנחנו הרבה חודשים עובדים עליו כדי להבין אותו נכון, אבל כן, זה הכיוון, וכאחד מהמהלכים היה ליצור בגרסה הראשונה שכבר, בוא נגיד, הגרשת ניסוי הראשונה כבר קורית, זה לייצר בוט שיתמוך, כי השאיפה היא לעשות לזה סקל, כמה שיותר סקל, ורוצים להגיע לאלפי עסקאות בחודש, אז כדי לתמוך בזה צריך גם בוט, והבוט הוא, ככה הגענו, הבוט הוא בהשראתי, הוא גם נראה התמונה שלי, וגם קוראים לו דני בוט, אז כן, אז זכיתי שיש בוט על שמי. במחזור הבא זה כבר יהיה לא 4,500, זה כבר יהיה מעריכי, כמו הקורונה, זה כבר יהיה 20, 50, דני עבר 370 אלף עסקאות. דני בוט, דני בוט. זה יהיה 370 אלף עסקאות בתחילת הוובינר, ו-375 אלף עסקאות בסוף הוובינר, בשאיפה. כן, זהו, תוך כדי הזה, התנועה. אוקיי, יפה. אוקיי, אז לכל מי ששאל איך נרשמים, תראו, אתם הולכים לאתר שלנו, שלחתי גם את הקישור, פורום נדל"ן USA, פה, למעלה בתפריט יש לימוד, מנטור מיינד, אתם נכנסים לדף של דני בית אור, אוקיי, גוללים למטה, מגיעים לטופס הזה, יש שאלות על התוכנית, ופה זה נותן לכם לבחור, אתם מוכרים דני בית אור, להצטרף למחזור הקרוב, כן, אוקיי, אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לשאול פה שאלות,
אתם בוחרים פה מה אתם רוצים להיות, צוות גרעין המנטור מיינד או צופים אקטיביים, אוקיי, או אם יש לכם שאלות, צוות גרעין, פה אתם ממלאים מה המטרות העיקריות שלכם, חשוב לנו שאתם מלאו את הדברים האלה, כי כל המידע הזה עובר לדני, בשביל שהוא ידע לפני שהוא מתחיל את המסלול, עם איזה חבר'ה הוא מתחיל לעבוד, איזה רמה וכולי, בשביל להתאים את הזמן בין המסלולים השונים. שאלות למנטור, כל השאלות האלה עברו לדני, איזה שאלות יש על התוכנית עצמה, פה זה שאלון כזה בשביל ספאם, אוקיי, ופה אני רואה הכפתור הזה, לא רואים הכי טוב, צריך לתקן את זה, אבל הצטרפות לכוח מנטור מיינד. אתם ממלאים פה, לוחצים, וזה מגיע אלינו ולדני, וגם תדעו שאנחנו עושים שאלון, אנחנו לוקחים את זה מאוד ברצינות, אחרי כל מפגש, מגיע לכם סרווי, מה שנקרא, שאלון, מה חשבתם על המפגש, האם הצלחתם להבין את החומר, וכולי, ואנחנו מקבלים כמו מין איזה גרף כזה, להבין באופן כללי שאנחנו בכיוון הנכון, אז אנחנו לא סתם זורקים אתכם למים, בואו נראה עוד פעם, אני רואה שקפצו פה שאלות, תודה רבה להתראות, אוקיי, עומר בן אברהם, ממתין לטופס, אוקיי, בסדר גמור, אז אנחנו גם נחזור לחבר'ה פה ששאלו שאלות ושרצו להצטרף, וזהו חברים, אז אנחנו ניפגש בפורום ובעצם ניפגש במסלול, אז עכשיו כל הנושא של הרשמה וכולי, אתם לא צריכים, עשיתי פה סקרינשוט כי אחר כך זה נעלם לי, כל הנושא של הרשמה, תשלום וכולי, תפנו אליי, אתם לא צריכים להטריד את דני, אני דואג לכל הדברים הטכניים, כן עובד לי, לא עובד לי, שמשתמש, לא שודרג לי, כן שודרג לי, אין לי גישה לקבצים, אין לי גישה לזה, להקלטות, כל הדברים האלה, זה התפקיד שלי, דני נטו מתרכז בלימוד. כן, זה... אני הנני, אוקיי, אולי זה, אולי תזיז את היום הזה, תשאל את זה, את זה פה, אולי המסלול הזה, אולי פה, אולי רק זה, אולי רק פה, זה אני. לא מכיר את זה. היה לא מעט נני, אני יודע כמה זה time consuming, אז בגלל זה אני אומר, תודה. לא... אין בעיה, זה התפקיד שלנו. בסדר גמור, אז יאללה חברים. אז תודה לכל מי ש... יום טוב. לראות מקליפורניה. כן, רגע, לפני שאני סוגר, אני אעשה פה עוד סקרין שאת האחרון, אני לא אאבד את זה, ויאללה חברים, אז שיהיה לכם להתראות, תודה לכל מי שהיה פה, ונתראה במסלול. להתראות, ביי ביי.